הדמוקרטיה וקרן אדנאואר. יפתח את הכנס פרופסור יובל שני, סגן נשיא למחקר במכון. בוקר טוב לכולם. אז קודם כל התנצלויות בשם יוחנן פלסנר, הנשיא של המכון, שלא נמצא בארץ ולכן לא יכל להצטרף אלינו, ופרופסור ידידיה שטרן שכן נמצא בארץ אבל לא יכל להצטרף אלינו מסיבות משפחתיות לא נעימות. מקווה שהכל שם מסתדר. אנחנו, אני רוצה קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים, להודות לשותפים שלנו מקרן אדנאואר על הסיוע בכנס הזה, שבעצם מתבטא לא רק בכך שהם מסייעים לנו בארגון הכנס ובמימון הכנס, אבל הם באמת היו שותפים שלנו גם במחשבה על איך הכנס הזה צריך להיראות, וגם אנחנו בעצם מתכוונים בשנה הבאה להמשיך ביחד איתם לחקור את הנושא, וזה באמת מוביל אותי לתובנה העיקרית שלשמה התכנסנו כאן. אנחנו זיהינו את הנושא הזה, הנושא שנקרא משבר הדמוקרטיות ועליית הפופוליזם, כנושא שהוא לא דווקא נושא ישראלי. אנחנו בעצם נוסקים פה בנושא שהוא רחב יותר מהעניין הישראלי. הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על סוגיות שקשורות לדמוקרטיה הישראלית דרך הפריזמה הלוקלית. מטבע הדברים, אנחנו אדם קרוב אצל עצמו, ובאמת יש בהיבט הישראלי הרבה מאוד נושאים שהם מאוד ייחודיים להיסטוריה הישראלית, לתרבות הישראלית וכדומה, אבל פה יש באמת נושא שהוא נושא מאוד רחב, והוא שיח, לגביו מתקיים היום שיח מאוד, מאוד דומיננטי, גם בספרות וגם בפוליטיקה וגם בתקשורת. והשאלה שאותנו בעצם מעסיקה היא עד כמה בעצם השיח שמתקיים בנושא פופוליזם ומשבר דמוקרטיות, למשל באירופה ובמובנים מסוימים גם בצפון אמריקה, עד כמה השיח הזה בעצם פוגש את השיח שמתקיים בישראל, שהוא שיח שיש לו כאמור גם מאפיינים ייחודיים. עכשיו, מה שאנחנו מנסים לעשות בכנס הזה ובסדרת הכנסים הזאת, זה גם לעשות איזה סוג של דיאגנוסטיקה, זאת אומרת לנסות לאפיין את התופעה הזאת ואת המופעים הישראלים של התופעה הזו ככל שהם קיימים, וגם לנסות לראות אם לקחים או תובנות שהתגבשו לגבי הנושא הזה של משבר הדמוקרטיות ועליית הפופוליזם במקומות אחרים, יכולים להיות רלוונטיים למציאות הישראלית ולהפך. ולשם כך אנחנו בעצם ניסינו לכנס היום שולחן עגול, שבו בעצם משתתפים אנשים שחלקם מגיעים לנושא הזה מפרספקטיבה אקדמית, חלקם מגיעים לנושא הזה מפרספקטיבה שהיא יותר מכיוון של תקשורת, מכיוון של הגות, מכיוון של עשייה, כדי לנסות בכוחות משותפים, לנסות לאפיין את הסיטואציה שאנחנו מתמודדים איתה. אז אני מקווה שאנחנו נצליח בסופו של דבר, לא יודע אם אנחנו נסכים על כל נושא ונושא, אבל אני מקווה שבסופו של היום, בכוחות משותפים, אנחנו נצא מפה עם תובנות יותר מסודרות ויותר עמוקות בנושא יום העיון. אנחנו גם שמחים לארח היום אורחים מחוץ לארץ שבעצם יסייעו לנו לגבש פרספקטיבה השוואתית על הסוגיות שלפנינו. אז אני מודה לכולם על ההצטרפות, על ההתגייסות לשולחן, וכמובן מודה לצוות שסייע בארגון יום העיון, גם מטעם קרן אדנאואר, אבל גם כמובן מטעם המכון. אני רוצה להודות במיוחד לחגית, מפרפרת כנראה, עדיין עוסקת בארגון, וכמובן לאלונה ולצוות היישום על העבודה הקשה בארגון יום העיון. תודה רבה. תודה, יובל. דוקטור אלכסנדר ברגל, the director of the Adenauer Foundation. Good morning, everybody. Thanks for showing interest in our conference. Thanks to the Israeli Democracy Institute for co-organizing this conference with us. I'm here as a representative of the Konrad Adenauer Stiftung. Konrad Adenauer Stiftung, as most of you probably know, is a German party affiliated organization
We are closely associated with the Christian Democratic Union, and we work both domestically and abroad. And abroad, we always try to strengthen the bilateral relations between the countries that we operate in and Germany, working on our common values and our common challenges. And as you've already said, today we'll turn our attention to a common challenge, because populism, especially right-wing populism, is the new specter that haunts not only Europe but the whole Western world, including Israel and Germany. And although it's a specter that haunts all our countries, it's not bringing us closer together but driving wedges in between our countries, so we are really running the risk of getting growing more apart thanks to our populism. So I think it's high time that we try to draw our attention to this phenomenon and try to understand how come that it's a phenomenon that can be found in all Western industrialized countries, no matter how different the economic situation in these countries are right now, no matter how different the history of this these countries are, is, and so on and so forth. And we should try to analyze both the reasons for the for this phenomenon and try to come up with solutions, what can be done about it, and how we can make sure that democracies are resilient enough to withstand the challenge of the new populist movement. Therefore, I'm very thankful that we have the opportunity to discuss this in this round, and as we are we're planning with Yuval and the Institute, this should be the opening conference for a whole series of conferences we'll devote to the phenomenon of populism throughout next year. So I hope that we'll have a fruitful beginning for this endeavor, and I'll hope to see all of you throughout next year and all the other conferences we're going to hold on this topic. Thank you very much. Thank you. לפני שנצלול למחקרים ולשיח, ביקשנו מפרופסור שלמה אבינרי לפתוח עבורנו את המפגש הזה בהרצאה קצרה על הממד הפוליטי והחברתי של תופעת הפופוליזם. בבקשה. תודה רבה על ההזמנה. הדברים שאני אומר לא יהיו חדשים לחברים ולחברות שכאן, ואולי אני גם אחטא בכמה הכללות, אבל אני אנסה למקד את תשומת הלב בתופעות שנדמה לי שבהדגשים שונים מופיעות היום בכל הדמוקרטיות הליברליות המערביות, והמשבר הוא של דמוקרטיות ליברליות, והעניין של הליברליות בנושא הזה הוא חשוב. ואחר כך אולי אומר הערה אחת או שתיים בהקשר לספציפיות הנוספת שישנה בישראל, שלדעתי היא אולי הרבה יותר מכרעת מאשר התופעות הכלליות, אבל לזה נגיע. אני רואה חמישה היבטים שהם קשורים זה בזה, לא תמיד קשר סיבתי, לעתים קשר נסיבתי וגיאוגרפי, שתורמים בצורות שונות בכל אחת מן החברות באירופה וגם בארצות הברית למשבר הדמוקרטיה הליברלית, ואני אבוא עליהם אחד אחד. האחד הוא מחיר הגלובליזציה. הגלובליזציה כפי שהתפתחה ב-20-25 השנים האחרונות יצרה מצד אחד מידה גדולה מאוד של הישגים כלכליים וחברתיים לשכבות רחבות. אין שום ספק שבגלל הגלובליזציה, מעבר חופשי של סחורות ואנשים במערב, אבל גם אל המערב, שכבות רחבות מאוד, שהיו מחוץ למעגל ההנאה מן הקפיטליזם הקלאסי, נהנות היום מן הקפיטליזם הגלובלי. אין שום ספק בדבר הזה. אבל מצד שני, לגלובליזציה היו גם מחירים, והמחירים ידועים לכל. מרגינליזציה של שכבות חברתיות, ירידה ביכולת של שכבות מהתעשיות הקלאסיות למצוא עבודה
מכובדת ובעלת תמורות כלכליות נאותות בגלל מעבר של חלק מן התעשיית הקלאסיות במערב אל העולם השלישי, וכתוצאה מזה תחושה שמה שבשביל שכבות רחבות וכמובן בשביל העשירונים העליונים היה הישג גדול, היה גם היה לו גם מחיר בשכבות רחבות מאוד של החברות המערביות. הדבר מתקשר גם לנושא השני, וזה כישלון או הזנחה של השמאל ההיסטורי במערב לדאוג לשכבות שהיו הבסיס החברתי, הכלכלי והאידיאולוגי של כוחו האלקטורלית. אם אתה בודק במה עסקו המפלגות הסוציאל דמוקרטיות במערב או בהתאמה לארצות הברית, חלקים גדולים של המפלגה הדמוקרטית שייצגה בארצות הברית את השכבות הללו, הם עסקו בעיקר בנושאים שאפשר לכנות אותם נושאים תרבותיים ולא נושאים כלכליים חברתיים. תרבותיים שהיו נושאים חשובים מאוד וההישגים היו גדולים, אבל זה בא על חשבון ההתמקדות בנושאים הקלאסיים של שמאל ליברלי או סוציאל דמוקרטי. ההתמקדות בנושאים של שיווי זכויות לנשים, למיעוטים אתניים ודתיים, ללהט"בים וכיוצא בזה, אלה הם הישגים גדולים מאוד של השמאל הליברלי והסוציאל דמוקרטי, אבל לא נלוותה אליו דאגה לבסיס, אני אומר כבר בייס, כן, לבסיס האלקטורלי הקלאסי של מפלגות מרכז שמאל. וכתוצאה מזה חלק גדול של מעמד הפועלים והמעמד הבינוני הנמוך שהיו למעשה הקורבנות של הגלובליזציה ושילמו מחיר מבחינת הציפיות שלהם ומבחינת מעמדם, חיפשו תשובות אחרות. והתשובות באו קצת מהימין הפופוליסטי וקצת מן השמאל הפופוליסטי, שבכמה מקומות הוא גם כן חזר למלא מקום הרבה יותר מרכזי ממה שהוא מילא בעבר. הדבר השלישי, והדברים קשורים לכך, זה ההתפרקות של המפלגות הדמוקרטיות הקלאסיות, שמצאו את עצמם בשיח דמוקרטי יעיל וברוב המקרים גם עונה על צרכים של חלקים גדולים של האוכלוסייה, אבל לא של כל האוכלוסייה. וכתוצאה מזה נפתח פתח לפופוליזם שמדבר במושגים אנחנו העם האמיתי, ואנחנו רואים בארצות הברית, בבריטניה, ברקסיט היא דוגמה, דיברנו על זה קודם, ברקסיט היא דוגמה לפער גדול מאוד בין חלקים רחבים של האוכלוסייה לבין הייצוג הפוליטי שלהם בפרלמנט. 52% שתומכי הברקסיט זכו במשאל העם היו מול כל המפלגות הממוסדות, שגם בהם היו לעתים ספקות, אבל באופן רשמי המפלגה השמרנית, מפלגת הלייבור, המפלגה הליברלית דמוקרטית, המפלגה הסקוטית, 4 המפלגות העיקריות בפרלמנט היו נגד ברקסיט, ובכל זאת הם נכשלו, בין השאר בגלל ויכוחים פנימיים, אבל המפלגות היו נגד הברקסיט. והתוצאה של ההתפרקות של המפלגות הקלאסיות שוב פעם פתחה את החלון לאותם גורמים שמצד אחד מדברים בשם העם, בשם we are the people, או בגרמניה בצורה שיש לה הדים לא טובים, wir sind das Volk, אנחנו העם, ומצד שני עלייתם של מנהיגים שלא באים מהשכבות האלה, דווקא באים מהשכבות היותר מבוססות, אולי לעתים גם אלה שנהנו מן הגלובליזציה, אבל הם יכולים לדבר באופן ישיר אל העם, והדבר הזה קשור לתת נושא בנושא הזה, וזה עלייתן של הרשתות החברתיות, שבאו במקום המפלגות. אנחנו היום נמצאים במצב שהדמוקרטיה איננה יותר דמוקרטיה שמתווכת על ידי מפלגות, על ידי איגודים מקצועיים, על ידי עיתונים. כל גופי הביניים שנתנו את האיזון
הפנימי של הדמוקרטיה, אלא אנחנו נמצאים היום במשהו דומה לדמוקרטיה ישירה אתונאית, אלא שהיא דמוקרטיה לא של כיכר השוק, אלא דמוקרטיה וירטואלית. כל אחד היום מדבר בשוק, הוא לא צריך לעמוד בשמש, לא צריך לעמוד בגשם, הוא יכול לשבת מול הטלוויזיה או מול מה שיושבים בו, ולהשתתף בכיכר השוק. מצב שבו נשיא ארצות הברית יש לו 43 מיליון עוקבים בטוויטר, קשה לתאר מפלגה או מנהיג מפלגתי מסורתי שיכול להתמודד עם היכולת הזאת, ולטראמפ יש היכולת לדבר בלשונו של העם, ולא רק היכולת, אלא יש לו גם הכלים שאילולא הרשתות החברתיות לא היו עודים לרשותו, לא של מנהיג כמוהו ולא גם של מנהיגים, למשל מנהיגי הברקסיט שדיברו, או מנהיג הברקסיט שדיבר אל העם מעל לכל המפלגות הממוסדות. הגורם הרביעי שהוא אוטונומי אבל נכנס לדברים האלה הוא כמובן משבר ההגירה. משבר ההגירה יש לו כמובן כמה רמות. יש גם הרמה הכלכלית. ברור שמי שחש, אני לא רוצה לומר נפגע, אבל חש באימפקט של מהגרים זרים, הם בעיקר השכבות הפחות מבוססות בחברה. לא בהמסטד ולא באפר ווסט סייד יש לך שכנים מוסלמים או אפריקאים, הם באופן טבעי נמצאים בשכונות או ברבעים שהם נגישים יותר אל המעמדות שהם כבר נפגעי הגלובליזציה וכל מה שדיברתי קודם. זה היבט אחד של משבר ההגירה. ההיבט השני איננו כלכלי אלא הוא תרבותי. התחושה שאתה מאבדים את השליטה על האופי התרבותי של המרחב הציבורי, של בתי הספר, של הרחוב. כשאתה הולך בכמה ערים גדולות באירופה המערבית, אתה מוצא שהרחוב הוא שונה לגמרי מבחינת הרכב הדמוגרפי, האתני, הדתי, מרוב האוכלוסייה שחשה מאוימת, וזה חל גם על מדינות שבהם אין כמעט זרים. התחושות הנגד מהגרים במדינות כמו הונגריה, פולין וצ'כיה, שאין בהם כמעט מהגרים, הם לא תרבות, הם לא כלכליות לתרבותיות. אנחנו רוצים להגן על תרבותנו, דבר שההתמקדות של השמאל ההיסטורי בנושאים תרבותיים כמו מגדר ומיעוטים ולהט"בים תורמת לתחושת הניכור באותן שכבות. מה שאני רוצה להדגיש, לא מדובר בתופעה כללית, אבל מספיק ש10% מהשכבות האלה עוברים מהתמיכה שלהם במרכז שמאל לתמיכה בפופוליסטים, וזה משנה כמובן את הדוגמה באנגליה, 52%, בארצות הברית אנחנו רואים שאפילו טראמפ לא זוכה לרוב, אבל הוא חלק מהנהירה אליו, לא כל הנהירה, באה מהשכבות הללו. וגורם חמישי, שהוא גם כן לא קשור לגורמים האלה, היא ההיעלמות של האויב ההיסטורי של הדמוקרטיה הליברלית אחרי 1945. אחד הגורמים שאפשרו לדמוקרטיה הליברלית במערב אירופה וגם בארצות הברית להפך לקונסנסוס כמעט כלל חברתי היה אנטי קומוניזם. אנחנו כולנו אנטי קומוניסטים, הפשיזם כבר נגיד נגמר, אנחנו כולנו אנטי קומוניסטים, אנחנו נגד טוטליטריות. ואחד הטעויות, ואני אומר את זה בכוונה בלשון זו, אחד הטעויות של הקונסנסוס הדמוקרטי הזה הייתה המחשבה שכל מי שהוא אנטי קומוניסט הוא בהכרח דמוקרט, וזה לא כך. אולי הדוגמה הקלאסית בשעתו הייתה סולג'ניצין, אדם סופר דגול, אדם אמיץ מאוד, שהפך להיות לאייקון של הדמוקרטיה המערבית, כאשר לא כולם, והיו כאלה ששמעו את ההדים האלה, שהנימה העיקרית שלו היא לא דמוקרטית, היא לא דמוקרטית, היא לא ליברלית, אלא אוטוריטרית, רוסית, דתית, אתנוצנטרית, וגם אלה ששמעו אמרו, טוב, זה כרגע לא העיקר. אותו דבר, סולידריות הפולנית. העובדה
שתנועת סולידריות בפולין זכתה לתמיכה גדולה מאוד במעמד הפועלים הפולני, דבר שיצר את האבסורד שהגורם האנטי קומוניסטי החזק ביותר בפולין היה מבושש על מעמד הפועלים, דבר שלקומוניסטים היה קשה מאוד לבלוע, לא נבע משום שכל הפועל, כל תומכי סולידריות, באינטליגנציה כן, אבל בקרב ההמונים, המיליונים שהצטרפו לסולידריות, זאת לא הייתה תמיכה בדמוקרטיה, זאת הייתה לאומיות, אם לא לאומנות, פולנית, אנטי רוסית, רוסיה היא האויב ההיסטורי, ויסוד חזק מאוד קתולי מול האורתודוקסיה הרוסית, ולפולין יש היסטוריה של 150 שנה של מאבק נגד האורתודוקסיה הרוסית. כלומר, כל הגורמים האלה השפיעו, ויצרו מצב שבמערב הדמוקרטי התברר שחלק מהאנטי קומוניסטים הם נוטים לאו דווקא לדמוקרטיה ליברלית, וזה הביא במזרח אירופה, לא בכל מזרח אירופה, בוודאי בפולין ובהונגריה, במידה יותר קטנה בצ'כיה, גם בסלובקיה, לכך שלאחר עלייה של מפלגות דמוקרטיות כאנטי קומוניסטיות בשנות ה-90, אנחנו רואים חזרה למודל היסטורי לאומני. מה שקורה היום בפולין, המפלגה השלטת בפולין היא בת חוקית של המפלגה הנציונל דמוקרטית הלאומנית הפולנית, שהייתה אנטי רוסית, אנטי גרמנית, גם אנטישמית, זה קצת השתנה בכל מיני סיבות מורכבות. ובהונגריה אנחנו רואים את החזרה לשנות ה-20 וה-30 של משטר הורטי, שאגב היה המשטר הראשון באירופה שבשנת ה-20 וה-30 חוקק חוקים שהגבילו את מספר היהודים בעריכת דין, את מספר היהודים באוניברסיטאות, זה עוד לפני השואה ולפני הברית של הורטי בהונגריה עם גרמניה הנאצית. כלומר, כל הגורמים האלה, שאתה מחבר את, את חמשת או ששת הגורמים האלה, אתה מוצא תהליכים שהדמוקרטיה הייצוגית אין לה כיום כלים נוחים או טובים להתמודד איתם. ואם לא תימצא דרך שהמפלגות המסורתיות או מפלגות חדשות שבכל זאת יורגנו במסגרת פוליטית כמתווכת, כמתווכים בין רצון העם לבין השלטון, האתגר לדמוקרטיה הליברלית המערבית הוא חזק מאוד, דיברנו קודם ממתיו, אתה רואה אנגליה, אנחנו כולנו, לפחות בארץ הזאת, הרצנו את הפרגמטיזם הברית האנגליה, את הפלגמטיות האנגלית שיכולה להתמודד לאט לאט, בשקט, עם אתגרים, את חוסר האידיאולוגיה שמאפשרת כל מיני בריתות, והנה מתברר שאנגליה היום חברה מקוטבת מאוד, ואם היום, כמו שכנראה יקרה, מי תאבד את הרוב במפלגתה, ואולי גם את הרוב הפרלמנטרי, אין דרך קלאסית בריטית איך להתמודד עם זה, והדברים הם פתוחים. עכשיו ברשותכם שתי הערות לגבי העניין הישראלי, שאני מקווה שהחברים, החברות הישראלים, שדנים אחר כך בהקשרים שונים של מה שקורה בארץ, יתמודדו איתם. הנושא הראשון הוא האימפקט המתמשך והעמוק של מה שמלחמת ששת הימים 1967 עשתה לשיח הציבורי בארץ. אני חושב שכולנו יודעים זאת, אנחנו לא מספיק מודעים לו, אני רוצה לחדד את זה. עד 1967, הוויכוח הציוני הקלאסי בנושא החלוקה, האם אנחנו מסכימים לחלוקת ארץ ישראל, השכמה לא פשוטה, או אנחנו עומדים על זכותנו על כל הארץ, נדמה היה שאחרי 1948-49 העצמאות, היכולת לעמוד במלחמת השחרור, העלייה המונית, הנושא הזה נדמה היה שנגמר. אתה רואה את זה גם למשל במפלגה שמזוהה היום, אתה מזוהה גם אז, עם ארץ ישראל השלמה. מפלגת חירות יצאה להפגנות מרחיקות לכת על גבול האלימות בנושא השילומים, אף פעם לא יצאה להפגנה, ראש האופוזיציה מנחם בגין אף פעם לא טבע מלחמה יזומה על מנת לשחרר את הכותל או את חברון או את שכם או את יריחו. ואריה נאור פעם הראה כיצד הנושא של שלמות הארץ אף פעם לא ירד מסדר היום של הליכוד, ירד פשוט בסדר העדיפות. פעם שאלו את יוחנן בדר מהנבונים בחירות ההיסטורית ומה עם שלמות הארץ, אז הוא אמר צריך להשאיר גם משהו למלך המשיח. זאת אומרת, תפיסה פרגמטית שכן יש לך אידאה, אבל יש לך פוליטיקה שעוסקת בדברים אחרים ודי בהצלחה, כמו שהליכוד עשה.
אחרי 67 התברר שהנושא של החנוכה חזר לסדר היום בסיטואציה פוליטית, ביטחונית ואינטלקטואלית אחרת לגמרי. בפעם הראשונה אנחנו שולטים על כל ארץ ישראל המערבית, וצריך לזכור, ואי אפשר להתעלם מזה, שיש הבדל בין ניסיון לדבוע לצאת למלחמה יזומה על מנת לשחרר את הכותל חצי קילומטר או קילומטר וחצי מכאן, לבין כאשר אתה שולט עליו, אתה לא שולט עליו שנה, שנתיים, חמש או חמישים שנה, לוותר עליו ועל חברון, וכמובן עם הדינמיקה של ההתנחלות, אני מדבר כבר היום לא רק על שטחים, אתה מדבר על רבע מיליון אנשים שאתה כחלק מתהליך שלום צריך לוותר עליו, לשנות אותו, אג'נדה אחרת לגמרי, כמו שגאולה כהן אמרה לי פעם, אנחנו עד 67 לא היינו רלוונטיים, היינו מדברים לעולים, ניצולי שואה, או עולים מעיראק או ממרוקו, שצריך לשחרר את הכותל, היינו מדברים עם אנשים שלא יודעים איך מגיעים מתל אביב לירושלים. אחרי 67 מתברר שהטיעון של הימין הוא רלוונטי, הוא מתייחס למציאות, הוא לא דן בדברים היפותטיים. מה שהביא בין השאר לכך, שהשמאל ההיסטורי הישראלי, שהיה עד 67 מזוהה לא רק עם הציונות, אלא עם הביטחון, מי היה מזוהה יותר מאשר הביטחוניסט בן גוריון, השמאל הפך להיות לפשרני, פלסטיני, לא פטריוטי, אם לא בוגדני. דבר שצריך לזכור, מה 67 עשתה לשיח הפוליטי הישראלי. זה לא אותו שיח. יש כאן פער, אני רוצה לומר, שבר, היאטוס, איך שאתם רוצים, שינוי דרמטי בטיבור של השיח. נקודה אחרת היא קשורה לנושא הדמוגרפי בציבור היהודי בארץ. מיליון עולים מברית המועצות לשעבר, תרומה מדהימה למרקם החברתי, הכלכלי והמדעי של מדינת ישראל. אבל צריך לזכור שבחלקם הגדול, ואני אומר את זה בזהירות, בחלקם הגדול, הם הומינס סובייטיקים. כלומר, הם באים עם תפיסה של צורך במדינה חזקה. נתן שרנסקי נתן לזה פעם דוגמה יפה. רוסיה העצומה, 11 time zones, אזורי זמן, לא מוותרת על שלושה איים קטנים בפאתי יפן, אנחנו צריכים לוותר על יהודה ושומרון. אני עוד זוכר שלמחרת היום, ידיעות האחרונות, היה צריך לפרסם תמונה של של האיים האלה, משום שרוב הישראלים לא ידעו את זה. כלומר, התפיסה של מדינה חזקה ושלא מבטרים. זה דבר אחד. דבר, כאשר חלק מהעולים מברית המועצות, זה משתנה דורית, באו גם מחברה שהסבירה שהיהודים לא צודקים והפלסטינאים צודקים, ומאחר שהם יצאו מברית המועצות, הם ידעו שזה בדיוק ההפך. אז היהודים צודקים, לא 100% אלא 150%. ולכן הרצון של מדינה חזקה הוא חשוב. לגבי חלק מעולי ארצות המזרח, הם נושאים עמם נטל והיסטורי של זיכרון, של דיכוי על ידי חברות ערביות, שבשבילם הפלסטינאים זה חלק מן המדכא ההיסטורי. אמר לי פעם אסיסטנט שלי, שהוא יליד הארץ, אבל ממשפחה מרוקאית, אתם האשכנזים, אתם, אם אנחנו היינו מוקפים ב-19 מדינות אוקראיניות או פולניות, אני לא בטוח שכל האשכנזים היו בעד זכות ההגדרה העצמית של האוקראינים והפולנים. זה נראה קצת מופרך, אבל כדאי לזכור, אנחנו מדברים פה בדפוסי זיכרון היסטורי שהם שונים בשכבות שונות של האוכלוסייה, ולכן אם מישהו מבקש לשמור על הדמוקרטיה הישראלית הליברלית, האתגר הרציני ביותר והלא פשוט הוא להתמודד עם הצורך לקיים שיח עם קבוצות שמאמינות במדינה חזקה ולא כל כך בזכויות, או להתגבר על הזיכרון ההיסטורי הלא פשוט של חלק מיוצאי עדות המזרח, כמו שחלק מיוצאי עדות המערב התגברו על הזיכרון הקשה, הנורא, של גרמניה, ואם אתה רוצה אפילו של פולין וכיוצא בזה. אלה הם אתגרים לא פשוטים. הערה שאולי היא לא במקום, נדמה לי שחלק מהשיח מסביב לשולחן הזה או מסביב לשולחנות אקדמיים אחרים מתעלם ב-67
ומתעלם מהדמוגרפיה של ישראל היהודית דהיום, שמחייבת שיח שמדבר אל ליבם ואל תודעתם ולזיכרונותיהם ההיסטוריים של לפחות מחצית, אם לא יותר, מתושבי ישראל היהודים. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו נצלול למושב הראשון, דמוקרטיה במשבר, פרספקטיבה השוואתית. לאחרונה פרסם המכון את מדד הדמוקרטיה לשנת 2018, בין השאר המדד גם הביט על הדמוקרטיה הישראלית בהשוואה למדדים בינלאומיים. מהמדד האחרון אנחנו רואים שבמרבית התחומים הדמוקרטיה הישראלית בהשוואה לשאר מדינות העולם יציבה. כאשר ממקדים את ההשוואה למדינות ה-OECD ואלה הרי האילנות שאנחנו רוצים להתעלות בהם, עולה תמונה לפי הישראל נמצאת על פי רוב בתחתית הרשימה. התחומים בהם חלה ירידה משמעותית ורלוונטיים לשיחתנו הם מדדי זכויות והחירויות הדמוקרטיות ובמדד הזכויות הפוליטיות, נושאים שקשורים בתחרות חופשית במפלגות, אופוזיציה חזקה, רמת שחיתות נמוכה, שמירה על זכויות מיעוטים. בהקשר שלנו חשוב גם לשים לב למיקומה הנמוך והמדרדר של ישראל במדד הזכויות האזרחיות, נושאים כמו חופש ביטוי, חופש העיתונות, חופש האקדמי, עצמאות מערכת המשפט, שלטון החוק. במדד זה ישראל מוגדרת כמגינה באופן מתון בלבד על זכויות אזרחיות ולא באופן מלא. לפי המדדים הבינלאומיים, הירידה היא תוצאה של חוקים שנחקקו, שנמצאים בהליך חקיקה, שמטרתם להגביר את ההגבלות על ארגונים לא ממשלתיים ולשלול מהם תמיכה בינלאומית. ישראל ממוקמת במדד בינלאומי זה באחוזון 6, בתחתית הרבעון הנמוך ביותר, מקדימה רק את טורקיה ומקסיקו. במדד וידם עולה שישראל ירדה בדירוג העולמי הכללי מקבוצות המדינות שמתקיימות בהן דמוקרטיה ליברלית, קטגוריה שבה מתקיימים הערכים הדמוקרטיים בדגש על חירויות הפרט, לקבוצת המדינות שמתקיימת בה רק דמוקרטיה אלקטורלית. כלומר, מדינות שיש בהן הליך בחירות דמוקרטי, אבל אין בהן מחויבות מלאה לערכי היסוד של הדמוקרטיה הליברלית. אנחנו נתמקד פה ונמשיך בפריזמה הבינלאומית. בהתחלה נתמקד באמצעים עצמם שהובילו מדינות דמוקרטיות להתרחק מהמודל הליברלי. פרופסור יובל שני יציג את המחקר, ואחר כך פרופסור מוטה קרמניצר ועורך דין עודד רון שהם שותפים למחקר יגיבו, ואנחנו נפתח את זה לסבב. תודה אלונה ושוב שלום. אז באמת אנחנו, אני אציג את התחלתו של מחקר שעודד, מוטה ואני עורכים בנושא דמוקרטיות במשבר, תוך ניסיון גם לעשות אפיון לדמוקרטיות במשבר, כשאנחנו משתמשים בעצם בשתי דוגמאות מבחן עיקריות, פולין והונגריה, ואנחנו מנסים לאחר מכן לנסות לראות האם יש, מהם בעצם קווי הדמיון והשוני בין האמצעים הספציפיים שננקטו בשנים האחרונות בפולין ובהונגריה, שהם אמצעים שאפשר לקרוא להם אמצעים אנטי-ליברליים, לבין חלק מהיוזמות שבעצם הועלו בהקשר הישראלי, ולנסות להבין גם, אנחנו נראה שיש גם הבדלים מבחינת היוזמות ובעיקר מבחינת היישום שלהם, אבל לנסות להבין האם ההקשר הוא הקשר דומה או שונה, עד כמה צריך להבין את הקונטקסט פה כקונטקסט שעושה הבדל. אז אני בעצם אגיד כמה, אני בעצם כדי שהדיון יהיה דיון שמבוסס עובדות ככל האפשר, אני אתאר בקצרה את מה ש... את הצד הפולני וההונגרי של המחקר, זאת אומרת סקירה קצרה של כמה מהאמצעים שננקטו שם. אין לנו הרבה זמן, אנחנו לא יכולים לתאר את כל מה שקרה שם, קרו שם הרבה מאוד דברים בשנים האחרונות. אנחנו נתמקד בעצם בשלושה חיתוכים עיקריים, למרות שיש עוד חיתוכים. אנחנו נדבר על הנושא של מה שאצלנו מכונה נושא שומרי הסף, ואני אתמקד בעיקר בסיפור האמצעים שננקטו בפולין ובהונגריה מול בתי המשפט, בעיקר מול בית המשפט העליון ובית המשפט החוקתי. אמצעים שהתכלית שלהם היא בעצם להחליש את כוחו של בית המשפט העליון והחוקתי, ובעצם להגביר את היכולת של הפוליטיקאים להשפיע על ההחלטות, ואנחנו נראה העניין הזה הוא עניין מאוד דרמטי בהקשר האירופי, כי הוא נתפס כבעצם אמצעי שחותר תחת רעיון מדינת החוק,
ובהקשר הזה צריך לומר גם לגבי הסיבה שפולין והונגריה הם במובן זה הפוסטר צ'יילד של המגמה הזאת, בא לידי ביטוי בין היתר שהאיחוד האירופי פתח לגבי שתי המדינות האלה בשנה האחרונה בהליכים של שלילת זכות ההצבעה שלהם במוסדות האיחוד האירופי. זאת אומרת, זו הפעם הראשונה שסעיף 7 לאמנת האיחוד האירופי, שבעצם מאפשר לאיחוד להעניש מדינות שלא מקיימות את עקרונות היסוד של האיחוד בתחום הדמוקרטיה ושלטון החוק, הן בעצם יכול להיות חשופות לסנקציות, ולגבי שתי המדינות האלה, הפרלמנט האירופי בעצם החל בהליכי שלילת זכות ההצבעה, כך שזה דבר כמובן מאוד דרמטי. הנושא השני שאני אגע בו לגבי המדינות האלה זה הנושא של היחס לחברה האזרחית, שגם שם אנחנו רואים פעולות פחות אולי נחרצות בהשוואה למה שקורה מול בית המשפט, אבל עדיין פעולות די דרמטיות לגבי ארגוני חברה אזרחית ומרחב הפעולה שלהם. ולבסוף אני אגיד כמה מילים בקצרה גם על נושא חופש ביטוי במדיה וקצת באקדמיה. אז אלה הם שלושת החיתוכים, בית משפט, חברה אזרחית וחופש ביטוי. כאמור, זה נושא מאוד עשיר ואפשר לדבר עליו הרבה מאוד. אולי לפני שאני אכנס לעובי הקורה, אני רק אעיר שגם בהקשר ההונגרי והפולני בעצם, וגם נראה בהמשך בהקשר הישראלי, אפשר בעצם לדבר על אפשר לעשות שני מסגורים לתופעה הזאת שאנחנו רואים. מסגור אחד זה המסגור האנטי-ליברלי, ובעצם לומר, יש פה בעצם, גם פרופסור אבינר הזכיר את זה, יש פה מדינות שבאו מאיזושהי נקודת מוצא אנטי-ליברלית, התמיכה, ההתנגדות שלהם למשטר הקומוניסטי הייתה התנגדות שלא נבעה בהכרח מאיזושהי הפנמה עמוקה של ערכים ליברליים, ובעצם אנחנו רואים איזושהי תנודה של המטוטלת לכיוון אנטי-ליברלי, אולי כתוצאה מאיזושהי אכזבה מהשנים של השלטון הליברלי, והעיסוק של גופי זכויות אדם והאיחוד האירופי בנושא הזה הוא במידה רבה דרך הפריזמה הספציפית הזו. בהקשר הזה צריך לומר שדיני זכויות אדם עצמם נתפסים על ידי חלק מהכותבים כמנגנון שנועד למנוע בדיוק את הדבר הזה של בקסליידינג, של נסיגה לאחור ברמת המחויבות. השאלה הרי בשביל מה צריך אמנות זכויות אדם? למה בכלל צריך? למה שמדינה תחתום על אמנה לזכויות אדם? למה לא מספיק חוקה שתגן על זכויות אדם? והתשובה היא כמובן, על בסיס הניסיון ההיסטורי האירופי ומקומות אחרים, היא שצריך נורמה בינלאומית כדי שתמנע ממדינה לחוות מה שנקרא constitutional capture. זאת אומרת שהמוסדות החוקתיים בה נתפסים על ידי גורמים אנטי-ליברליים שמושכים אותה לאחור, וחלק ממה שקורה בשתי המדינות האלה כנראה גם קשור לדבר הזה. אבל הפריימינג השני, והוא פריימינג שיותר אולי מרכזי לדיון שלנו היום, הוא הפריימינג של הפופוליזם. זאת אומרת, מה שקורה, קורה לא רק מאיזושהי מאימפולס אנטי-ליברלי, אלא יש במקביל גם, ואני חושב שבגלל זה, בעיקר הונגריה היא מהווה איזשהו סוג של מקרה מבחן מעניין, הדבר הזה גם נובע מאיזושהי תפיסה אידיאולוגית שאפשר להגיד שהיא אופורטוניסטית, ואפשר להגיד שהיא תפיסה אידיאולוגית יותר אותנטית, שהיא תפיסה שמבוססת באמת על רעיונות של פופוליזם, ואנחנו ננסה להמשיג את הפופוליזם בהמשך היום. לצורך הדיון היום, לצורך הדיון הבוקר, אני אשתמש בהגדרה או במאפיינים שמזכיר מתיאס קום, שהוא חוקר גרמני שפועל בהמבולט בברלין וגם בארצות הברית, והוא גם יש לו מינוי באוניברסיטת ניו יורק, והוא פרסם ממש לאחרונה מאמר שמציע את המאפיינים הבאים לפופוליזם הפוליטי. הוא מציע ארבעה מאפיינים, הראשון שבהם זה אנטי-פלורליזם, הוא בעצם טוען שהפופוליזם במהותו אנטי-פלורליסטי, מכיוון שהוא בעצם מסתמך על איזשהו רצון קולקטיבי של האומה, של העם, וקולות שמנוגדים לאותו רצון קולקטיבי הם קולות שסובלים מרמה נמוכה יותר של לגיטימציה.
מכיוון שהם לא מבטאים את הרצון של העם, ולכן הם לא נמצאים על אותו מגרש משחקים, על אותו, הם לא נמצאים באותו מקום בשוק הרעיונות. ולכן הטענה שלו היא שבמהותו, גם של ורנר, הטענה של מולר, ורנר מולר, הטענה שלו שבמהותו הפופוליזם הוא אנטי-פלורליסטי. דבר שני שהוא טוען מאפיין את התפיסה הפופוליסטית, זה גם ערעור על הלגיטימציה של כל המוסדות שמתווכים בין הרצון של העם לבין הביטוי הפוליטי של רצון של העם, ולכן בתפיסה כזאת בתי משפט או גורמים קונטרה-רובניים אחרים שבעצם נועדים לאזן או לעדן את הביטוי של הרוב, נתפסים כגופים שחותרים תחת היכולת לבטא ולתת תוקף לרצון האותנטי של העם. מאותה סיבה, המאפיין השלישי שהוא מגדיר הוא המאפיין של דחייה בעצם של תהליכים בינלאומיים, או של היכולת של מי שהם בעצם לא חברים בקהילה הפוליטית להשפיע על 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 תוצאות על תוצאות ההליך הפוליטי, מכיוון ששוב הם גורמים שמעוותים או הם אין להם את אותו בסיס של לגיטימציה של הרצון הקולקטיבי של העם. והגורם והמאפיין הרביעי שהוא אולי הכי מטריד לצורך העניין, זה שכדי לשמר את את רצון העם כרעיון שיש בו, יש לו יכולת התכנות לייצר העדפות ברורות, יש נטייה בעצם לחדד את ההומוגניות של הקבוצה באמצעות הוצאה אל מחוץ לקבוצה גורמים שלא נתפסים כמבטאים או כשותפים אותנטיים לקבוצה. אז לכן מהגרים למשל או מיעוטים הם קל יחסית להדיר אותם מהקבוצה שהיא העם שהשלטון מדבר בשמו. אז אלה הם בעצם המאפיינים, ואפשר אני חושב להבין חלק ממה שקורה בהונגריה ובפולין לאור המאפיינים האלה. אז מה קורה בהונגריה ופולין בצורה מאוד מאוד מהירה? הונגריה ופולין בעצם היו מדינות שנתפסו כאיזשהו מודל, מעבר מוצלח משלטון קומוניסטי לשלטון ליברלי, כמדינות שבעצם הצטרפו למשפחה, חזרו למשפחה האירופית והקימו דמוקרטיות שהן דמוקרטיות פעילות ווייברנט עם חברה אזרחית ובתי משפט מרשימים. ואנחנו רואים בשנים האחרונות בעצם תהליך שנתפס כנסיגה, כדמוקרטיה במשבר, כבקסלייד, כשנקודות הציון הן בשנת, לגבי הונגריה, זה שנת 2010, שזו השנה שאורבן חוזר לשלטון. אורבן כבר היה בשלטון בעבר, אבל הוא חוזר בשנת 2010. ועם רוב גדל והולך. בבחירות האחרונות שהתקיימו בתחילת השנה, הוא זכה, המפלגה שלו פידש זכתה לבד בשני שלישים מהקולות, שזה בעצם רוב שמאפשר לפידש לתקן את החוקה ההונגרית. לפני זה פידש יכלה לתקן את החוקה ההונגרית ותקנה את החוקה ההונגרית, אבל באמצעות קואליציה. עכשיו הוא בעצם, השלטון הוא שלטון לא, מבחינה פוליטית הוא שלטון מאוד דרמטי. כמובן ששני שליש מהמושבים בפרלמנט זה לא שני שליש תמיכה בציבור, אבל זה קרוב ל-50% תמיכה בציבור. זאת אומרת, אין ספק שלפידש יש תמיכה מאוד משמעותית בהונגריה. ואנחנו רואים, אם ככל שהמדדים שאלונה הזכירה הם מדדים שמסבירים משהו, אנחנו רואים תהליך די ברור של הידרדרות במדדים הדמוקרטיים השונים של הונגריה. אז הונגריה הייתה בשנת 2010 מקום 43 בעולם, כדמוקרטיה שדורגה על ידי האקונומיסט במקום 43, היום הם נמצאים במקום 56 בעולם. בפרידום האוס הם היו מדורגים בשנת 2010 בקטגוריה של 1 מתוך 7 מבחינת חופש פוליטי, היום הם מדורגים במקום 3 מתוך 7. זאת אומרת שיש תהליך, לפחות לפי המדדים אנחנו רואים תהליך של נסיגה. מבחינת פולין הסיפור קצת יותר חדש, משנת 2014 שוב חזרה לשלטון של Law and Justice, של המפלגה של מפלגת השלטון הנוכחית, וגם שם אנחנו רואים תהליך דומה של ירידה ממקום 40 ל-53,
בדרג באקונומיסט ובקטגוריה של Freedom House, של Civil Liberties, מקטגוריה אחת מתוך שבע לשניים מתוך שבע, אז אולי אפשר להגיד שהירידה בפולין היא בחלק מהדברים פחות דרמטית, גם נראה שחלק מהאמצעים הם פחות דרמטיים, אבל המגמה נראית אותה מגמה. אז עכשיו, מה בעצם עורר את הדאגה של האירופים, ומה בעצם, וכתוצאה מכך אנחנו רואים גם את הנסיגה במדדים. אז כאמור, אנחנו מסתכלים על שלושה מישורים עיקריים, על פעולות נגד הרשות השופטת, על פעולות נגד חברה אזרחית ועל צמצום חופש הביטוי. אז לגבי פעולות נגד הרשות השופטת, גם כאן אפשר לעשות בעצם טיפולוגיה ובעצם לאפיין את האמצעים שננקטו, וכאמור ננקטו הרבה מאוד אמצעים, לאפיין בארבעה תתי קבוצות. אז אפשר לומר שקשת אחת של אמצעים, אמצעים שמכוונים לצמצם, לקצוץ את כנפי הסמכויות השיפוטיות. ואנחנו רואים למשל, אם ניקח את הונגריה, שבהונגריה בתי המשפט נאסר עליהם להסתמך על החוקה הישנה. הונגריה תקנה את החוקה שלה, החליפה את החוקה הישנה בחוקה חדשה ב-2011. יש אבל הרבה מאוד תקדימים שבית המשפט העליון, הרבה מאוד זכויות שבעצם היו מעוגנות בחוקה הקומוניסטית שעברה שינויים השנים, ויש קייס לור בעצם מאוד מפותח של בית הדין שמגן על, על זכויות. הזכויות בעצם עברו לחוקה החדשה, אבל אסור לבית המשפט להשתמש בתקדימים שהוא בעצם מסתמך עליהם. הוא בעצם צריך להתחיל מאפס. הוא צריך להתחיל את ה... הוא יכול להסתמך על החוקה ההיסטורית הפרה-קומוניסטית, אבל אסור לו בעצם להסתמך על החוקה הקומוניסטית ועל הקייס שלו. בית המשפט לחוקת החוקה נאסר עליו לדון בחוקים שיש להם השלכות תקציביות. בית המשפט בעצם הורו לבתי המשפט כאשר מפרשים חוקים להתבסס בראש ובראשונה על דברי ההסבר של החוק. האקציו פופולריס, מה שאצלנו מכונה עתירות ציבוריות, הכלי הזה בוטל, ובמקומו בעצם צריך להוכיח פגיעה באמצעות, יש פרוצדורה של constitutional complaint שהיא פרוצדורה יותר נוקשה. אז זה סוג אחד של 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 אמצעים שננקטו בהקשר ההונגרי. בהקשר הקטגוריה השנייה היא הקטגוריה של השפעה, פה אנחנו רואים פחות בקטגוריה הזאת בצד הפולני. הקטגוריה השנייה זה קטגוריה של השפעה על מינוי שופטים. מינוי שופטים, גם פה יש שינוי, חלק מהשינוי הוא גם נובע מההתפתחויות הפוליטיות. יש כיום רוב לפידס בעצם למנות שופטים בלי להתייעץ באופוזיציה, שזה דבר שבעבר היה מקובל כעניין של מסורת פוליטית, שמתייעצים באופוזיציה לפני מינוי שופטים, וזה לא קיים. סמכות בחירת הנשיא של בית המשפט החוקתי הוא עבר מבית המשפט עצמו לפרלמנט. הוקמה רשות מנהלתית שנקרא Administrative National Judicial Office, שהיא רשות שבעצם הפוליטיקאים ממנים, והיא קיבלה סמכויות על מנהל בתי המשפט, כמו גם יש לה תפקיד משמעותי במינוי שופטים. הוגדל מספר השופטים בבית המשפט העליון, אז זה קטגוריה שנייה. במקביל, שופטים שנתפסו כשופטים לא נוחים או כשופטים מהמשטר האנסיין רג'ים, מהמשטר הקודם, בעצם הוזזו, כשהאמצעי העיקרי בהונגריה הייתה הורדת גיל הפרישה מ-70 ל-62. נקבע כלל שלפיו שופט לא יכול לשפוט אלא אם הוא בבית המשפט העליון, אלא אם הוא שפט 5 שנים קודם לכן בבית משפט אחר בהונגריה, ועל רקע זה נשיא בית המשפט שהיה קודם שופט בבית הדין האירופי לזכויות אדם, אבל לא שופט בהונגריה, הוא זז מתפקידו. אותו National Judicial Office שהזכרתי קיבל את הסמכות לפטר שופטים. החוקה מאפשרת פיטורי שופטים אם הם unworthy of their office, שזה מונח לא פתוח, שזה עוד בעצם עבורנו הקטגוריה הרביעית, קטגוריה של השפעה על השופטים. ויש אפשרות לנשיא אותו National Judicial Office גם לשנות את ההקצאה של תיקים בין שופטים. זאת אומרת, יש פה בעצם התערבות מאוד דרמטית בפעולה של השופטים. אז זה לגבי הונגריה. לגבי פולין, בקצרה, הוספו שני שופטים נוספים לבית העליון בתיקים מסוימים. נקבע שהסמכות להתקין תקנות סדר דין בבתי המשפט היא של נשיא המדינה ושל שר המשפטים, זה הוצא מידי השופטים. לשר המשפטים גם ניתנה הסמכות להקצות תיקים, לשנות הקצאה של תיקים בין השופטים.
הוועדה למינוי שופטים שבפולין היא ועדה של שופטים. בעבר השופטים עצמם מינו את השופטים שישבו בוועדה, היום הפרלמנט ממנה את השופטים. הסמכות שוב לקבוע את נשיא בית המשפט העליון הוא עברה לנשיא המדינה. ניתנה סמכות לשר המשפטים לשנות את המועדים שבהם שומעים תיקים בבית המשפט. נקבעה חקיקה שבה החלטה של פסילת חוק צריכה להתקבל ברוב מיוחס של שופטים בבית המשפט. הדבר הזה בוטל בינתיים בגלל מחאות של The Venice Commission. הממשלה סירבה לפרסם פסקי דין של בית המשפט החוקתי שניתנו על בסיס הרכב שופטים שהממשלה סברה שהיא הרכב שופטים שמונה שלא כדין על ידי הממשלה הקודמת. גיל הפרישה הורד מ-70 גם כן ל-65. ניתנה סמכות לשר המשפטים לפטר שופטים, אלא אם כן מועצת השופטים ברוב מיוחס הופכת את החלטת הפיטורים. אנחנו יכולים להמשיך עוד ועוד, אבל התמונה היא תמונה ברורה. לגבי הנושא של חברה אזרחית, אז בהונגריה הנקודות העיקריות, שוב, אין לנו זמן להיכנס ברזולוציה לכל אחד ואחד, אבל תחת הקמפיין של, תחת תפיסה של אנטי-קורפשן, הוכנסו חובות טרנספרנסי, חובות שקיפות, שבעצם מחייבות ארגונים לפרסם דוחות כספיים, כולל דוחות אודות הנכסים הפרטיים של ראשי הארגונים. וארגון שמקבל, זה ארגון שמקבל מימון מגורמים זרים צריך להירשם ככזה, ועל ארגונים כאלה גם למסור מידע על התורמים שלהם, כולל על תורמים פרטיים. הם צריכים לפרט את המקורות הכנסה שלהם, וב-2018 נכנס חוק חדש כחלק מחבילת חוקים שכונתה The Stop Soros Package, החוקים לעצור את סורוס, שהטילו כל מיני מגבלות בעיקר בתחום ההגירה, כולל ענישה כנגד ארגונים שמסייעים למה שנתפס כמהגרים בלתי חוקיים. מבחינת פולין, העיקר לגבי הנושא של ארגונים אזרחיים, זה שבעצם הוקמה רשות ממשלתית שנקרא Center for Development of Civil Society, שיכולה להקצות כספים שלטוניים לארגוני חברה אזרחית שהם מקדמים ערכים, מקדמים ערכים נוצריים או ערכים מסורתיים. אז בעצם נוצרה התערבות ממשלתית בעולם ה-NGOs על רקע זה, ויש גם רטוריקה, גם כן יש, הנושא של סורוס גם עולה בשיח, גם בפולין. עכשיו לגבי הנושא של חופש ביטוי, אז אני רק אעיר שבהונגריה התקבלו חוקים שאוסרים על ביטויים ש-dishonor the Hungarian people, וזה כמובן משפיע גם על כלי התקשורת. לפי חוקי המדיה שהתקבלו ב-2015 על גופי מדיה להבטיח סיקור הוגן ולהבחין בסיקור שלהם בין דעה לבין עובדה, הורחבה החובה של עיתונאים לחשוף את המקורות שלהם, והוקמה רשות חדשות ממשלתית שהיא מאוד דומיננטית בשוק התקשורת בהונגריה. גם הוקמה מועצת מדיה לאומית שיש לה את הסמכות למנות, זאת אומרת יש לה תפקיד במינוי ראשי גופי השידור בהונגריה. לגבי אוניברסיטאות ואקדמיה, אז כולם כמובן עוקבים אחרי הנושא של ה-Central European University שנסגרה בשבוע שעבר. בעצם הבסיס זה חקיקה שקבעה שאוניברסיטה שממומנת על ידי כספי חוץ, היא צריכה בעצם, היא יכולה לפעול בארצות, בהונגריה רק אם יש לה גם סניף שנותן תואר במדינה אחרת, ומכוח זה ה-Central European University בעצם נסגרה. היה גם לאחרונה, היו דיווחים גם שיש כוונה לסגור את חוג למגדר באוניברסיטה הלאומית בהונגריה, בגלל שאין איזה ביקוש. לגבי פולין, אנחנו כמובן עקבנו בישראל אחרי הנושא, מבחינת חופש ביטוי, אחרי הנושא של חוק המחנות ההשמדה. זה הפך להיות עבירה,
זאת אומרת, זה היה עבירה פלילית, עכשיו זה כבר לא עבירה פלילית, לטעון שפוליני היא, זה עדיין עוולה אזרחית, לטעון שפוליני אחראית לפשעי הנאצים. פוטרו לאחר עליית ה-Law and Justice Party, פוטרו עיתונאים רבים מהרשות השידור הפולנית. ואולי לגבי אקדמיה, אני רק אציין שיש כרגע חוק תלוי ועומד שעדיין לא התקבל, שבעצם נותן לממשלה את הסמכות לקבוע מי הם ראשי האוניברסיטאות, כולל מי הם דיקני הפקולטות במוסדות ציבור, ולהפסיק את התקצוב של אוניברסיטאות שהן נתפסות כקטנות. בקיצור, זה המבול של מה שקורה בהונגריה ופולין, וכאמור זו תמונה מאוד חלקית. עכשיו, איך כל הסיפור הזה נוגע אלינו, זה בעצם הנושא של הוויכוח. אני אגיד, אני יודע שאני כבר מדבר אולי יותר מה שאני אמור, אז אני אהיה פה מאוד קצר. אנחנו מוצאים להרבה מאוד מהרעיונות, מהרבה מאוד מהחוקים שהתקבלו בפולין ובהונגריה ושנשקלים בפולין והונגריה, אנחנו מוצאים להם מקבילות בכל מיני הצעות חוק שמסתובבות בכנסת. רק לצורך הדוגמה, אני אתן לכם מבחינת הצעות שיש לגבי בית המשפט בישראל, אז חוץ מכמובן פסקת ההתגברות שאנחנו מכירים, יש הצעות חוק פרטיות שאוסרות, שמציעות לאסור על בית המשפט לתת צו כנגד נשיא המדינה, הכנסת, הממשלה, ראש הממשלה, אלא אם נוכח כי פעלו בניגוד לחוק או שקיבלו את החלטה ממניעים פסולים. יש הצעת חוק פרטית להגבלת זכות העמידה, יש הצעת חוק פרטית לשלול את יכולת בית המשפט לפסול חוקים, זאת החוק האנגלי. יש הצעת חוק להגביל את תקופת כהונת שופטי בית המשפט העליון, יש הצעת חוק שנשיא בית המשפט העליון יתמנה על ידי הכנסת, יש הצעה ליצור רוב מיוחס לפסילת חוק, יש לשלול סמכות בית משפט להתערב בהחלטות ועדת בחירות המרכזיות, לחייב את היועץ המשפטי להתייצב בכל תיק וכו' וכו'. אז הרעיונות האלה אנחנו מוצאים להם גם ביטוי בהקשר הישראלי. ההבדל העיקרי בהקשר הישראלי נכון להיום שמספר הצעות החוק האלה שעברו הוא מאוד קטן. זאת אומרת, יש לנו, אם אנחנו צריכים להסתכל על מה בפועל קרה, אז אנחנו, שאנחנו מנטרים, אז אנחנו במכון מנטרים את הצעות החוק האלה, ואנחנו גם פועלים, כמו שאתם יודעים, הרבה פעמים בצורה מאוד אקטיבית על מנת לנסות או לשנות את הצעות החוק האלה במהלך הדיונים בכנסת, או לשכנע שזה לא רעיון טוב לאמץ את החוקים האלה. ויש לנו בעניין הזה, יש לנו גם הצלחות, יש לנו גם אי הצלחות. אנחנו כן מנטרים, מה שאנחנו כן רואים זה שיש עלייה מאוד חדה במספר הצעות החוק האלה. זאת אומרת, אנחנו מדברים, אם אנחנו צריכים להשוות את הכנסת ה-18, הכנסת ה-18 שהייתה כנסת כמעט מלאה לכנסת ה-20, אז יש הכפלה של, המספר הוא כמעט כפול. זאת אומרת, פי שתיים הצעות, היינו צריכים להתמודד עם פי שתיים הצעות, שנראו מבחינתנו כהצעות שמאתגרות מוסדות דמוקרטיים וערכים דמוקרטיים, כמובן שאפשר על המתודולוגיה, אפשר לדבר הרבה. אבל מבחינת המספר, המספר הוא מאוד גדול, אני חושב שגם רז ידבר אחר מכן מפרספקטיבה שלו על התופעה יותר רחבה של הצעות חוק פרטיות והמסלולים שהם בעצם עוברים. הצהרות חוק פרטיות. אז זה כמובן הבדל אחד עיקרי שצריך להגיד. מצד שני, העובדה שהיוזמות האלה מרחפות בחלל האוויר, יש לנו חשש אמיתי שהדבר הזה כשלעצמו יוצר גם איזה סוג של צ'ילינג אפקט, אבל גם מעצב שיח ציבורי שהוא שיח שהוא לא אוהד לא את בתי המשפט, לא את חברה אזרחית, לא את התקשורת ולא את האקדמיה, שאם אלה הם הגופים שאנחנו מדברים עליהם. אז אם למשל האקדמיה, זה נכון שהקוד האתי של אסא כשר, שזה איזושהי דוגמה למהלך שנועד, אפשר אולי לחשוב שהוא נועד להגביל את חופש הביטוי, הוא לא עבר, בטח לא בצורה חזקה, עדיין הרעיונות האלה בחלל יש להם אפקט. הדבר האחרון שאני אגיד, ואז אני אחזיר לך את השאלה של הפופוליזם בהקשר, בעוד שבהקשר של ההונגרי אנחנו כן יכולים בצורה די חזקה למצוא את הקשר בין המבול של החוקים לבין תפיסות פופוליסטיות, והסיבה היא שפשוט אורבן בעצמו מבטא עמדות, הוא לא מתבייש לומר שהוא בעד אי-ליברל דמוקרסי,
והוא מדבר בשם ערכים נוצריים, והממשלה שלו מתנגדת להגירה. הם היו הראשונים שבעצם תקפו את הגלובל קומפקט שאומץ השבוע במרקש. גלובל קומפקט און מייגריישן, הצהרת אום בנושא סטנדרטים למאגרים. בהקשר הישראלי צריך לומר, אני חושב, ואנחנו נדבר על זה, יש לנו גם את הדברים האלה, אבל יש עוד דברים. יש גם סכסוך פוליטי, יש פה גם היבט, יש פה גם תפיסה שאומרת שיש ממשלה, יש תנועות פוליטיות עם אג'נדה פוליטית, והם רואים בגורמים, במה שמכונה שומרי הסף, כאיזשהו מכשול בדרך לממש את האג'נדה הפוליטית שלהם. זאת האנלוגיה הישראלית, אם תרצו, לדיפ סטייט האמריקאי. יש בעצם ממשלה שרוצה לקדם תפיסה, את התפיסה הפוליטית שלה, בין אם היא מבטאת את רצון העם ובין אם היא לא מבטאת את רצון העם, זו התפיסה. והגורמים שאנחנו מדברים עליהם, תקשורת, חברה אזרחית וכדומה, הם סוג של מכשול, ולכן גם הדבר הזה ברקע. ויש בהקשר הישראלי, לא, וגם אולי במקומות אחרים, שאנחנו לא דיברנו עליהם כמו רומניה, גם סוגיה של שחיתות פוליטית, שגם כן נכנסת לשיח, ובאמת בחלק מהמקרים קשה להבין אם התמריץ הוא תמריץ לקידום הצעת חוק, שאנחנו רואים אותה כהצעת חוק בעייתית, אם התמריץ הוא פופוליסטי, או תמריץ שנובע מהשקפת עולם אידיאולוגית לגבי הסאבסטנס, או תמריץ שנועד להחליש גופים שיכולים להיאבק בשחיתות פוליטית. אז מבחינה זאת אני מציע, אני חושב שאפשר ללמוד הרבה ממה שקורה במזרח אירופה, אבל הטענה שלנו היא לא שכל מה שקורה שם וכל התופעות שקורות שם גם הן קורות בישראל או יקרו בישראל אחד לאחד. אז זה סוג של תמרור אזהרה שצריך לתת לו את המשקל, אבל גם צריך לנתח את ההבדלים. אז אני אעצור כאן. תודה יובל, אני אתרום את הדקות מעבר שלי ונעבור ישר מוטה, בבקשה. בוקר טוב. אני רוצה להתחיל בשתי נקודות עובדתיות. אחת לגבי הסגירה בפועל של האוניברסיטה המרכז האירופאית, ה-CU, בעצם האוניברסיטה קיבלה על עצמה את כל התנאים למעשה בלתי סבירים שהממשלה כפתה עליה, והיא עמדה לדעתי בכולם, והשיטה שבה הממשלה הצליחה לגרש אותם, את המוסד הזה מהונגריה, הייתה שהממשלה בסוף לא השיבה לפניות בעניין הזה. ברור שאתה לא יכול להחזיק מוסד ולהתחייב כלפי סטודנטים במצב כזה של אי ודאות, אז זה בעצם הרקע לעזיבת האוניברסיטה הזאת. לא עזיבה מוחלטת. לא עזיבה מוחלטת, אבל מעבר לוינה ו... ומעמד שנשאר בלתי ברור, אבל בפועל אני חושב האוניברסיטה הזאת לא תוכל להחזיק שם מעמד לאורך זמן. אני רוצה להגיד משהו על פולין, בית המשפט שלה, על רקע הפעילות האקטיביסטית מאוד מצד השלטון לדכא את בית המשפט, כי תמיד כששומעים על שלטון נגד בית משפט, אנשים שואלים את עצמם, אולי בית המשפט באמת יגזים. ואני לגבי הונגריה לא יודע לענות על השאלה הזאת, אבל לגבי פולין אני חושב שאפשר לומר שהיה שם בית משפט זהיר, מתון, בית משפט שכיבד את הרגישויות של השלטון, למשל בכל נושא שקשור לדת, בית המשפט נתן גיבוי מלא לכל מה שהשלטון רצה לעשות, אף פעם לא התערבו באיזשהו עניין של דת, משום שבית המשפט העריך שיש כאן עניין רגיש מבחינת השלטון, שהשלטון משום מה החליט שהעלבת נשיא המדינה זה איזושהי עבירה שצריך להגיב עליה בעונשים חמורים. בית המשפט היה מוכן לקבוע שהעלבת הנשיא פוגעת בביטחון המדינה וכו' וכו', כדי לשמר את החוק הזה. כלומר, זה לא מצב שבו ניסו ליישר או לתקן בית משפט שמתפרע. לגבי פולין אפשר לומר את זה בצורה לגמרי חדה. עוד דבר אחד, אם אני עושה כבר ברשות השופטת, אני חושב מה שצריך לומר לגבי בית המשפט בישראל, מבחינה עובדתית יש דבר דומה בזה שמתהליכי מינוי השופטים סילקו אצלנו את האופוזיציה. היה נוהג, לא בחוק, אבל היה נוהג, שנציגי
נציג אחד משני הנציגים של הכנסת ובאופוזיציה. הדבר הזה הוא מאוד חשוב, כי אם מסתכלים על שיטות של מינוי שופטים, כולל של בתי משפט חוקתיים, במקום שהמינויים הם בעיקר פוליטיים, מה שמנסים לעשות, גרמניה היא דוגמה מובהקת, אבל יש עוד הרבה מדינות, זה למנות שופטים שיש לגביהם הסכמה של אופוזיציה וקואליציה. ובזה אתה מבטיח את הממלכתיות של המוסד הזה. ומה שאצלנו הייתה הנציגות של האופוזיציה בוועדה לבחירת שופטים, וזה דבר שהנוהג הזה בטל מן העולם, על ידי זה שפשוט הפסיקו לכבד אותו. מה שיש אצלנו, באמת, יש הרבה הצעות חוק, מעט עבר, אבל יש ביקורת תוקפנית על החלטות של בית המשפט, כל פעם שבית המשפט מחליט נגד השלטון, כולל בעניינים שקשה לומר שהם ציפור נפש הכי מובהק, אידיאולוגי או אחר של השלטון, אבל שמפריעים לשלטון באיזשהו מובן. הדירה השלישית, למשל, שהשלטון התעקש להעביר את זה באותו לילה, בניגוד למה שהיועצים המשפטיים אמרו שאין הזדמנות לכנסת וכולי, זה לא ציפור נפש אידיאולוגית. ועדיין כל פעם שבית המשפט מתערב, התגובה היא תגובה שגובלת בהיסטריה. איך קרה שבית המשפט החליט נגדנו? כאילו שהתופעה, שהתפקיד של בית המשפט זה לאשר את כל האקטים השלטוניים, ואין לו מנדט להגיד לא. התופעה הנוספת שאני רוצה להגיד עליה מילה בישראל, זה השיטה שהיא חסרת תקדים בישראל למיטב ידיעתי, שממנים שופטים שהם משלנו. זה נכון שבעבר היה מפתח מפלגתי למינוי שופטים כולל בבית המשפט העליון, אבל זה היה מפתח מפלגתי כוללני. עכשיו יש גישה שאומרת, אנחנו נמנה שופטים משלנו. מה זה משלנו? לא לגמרי ברור, אבל ברור שיש קבוצה גדולה בציבור שהיא לא משלנו, ואת אלה לא נמנה. זה כמובן דבר שיש לו השלכות רבות, והשאלה של איך זה משפיע על בית משפט, איך זה, זה למשל משפיע על שופטים מחוזיים, שופטי שלום, כאלה שרוצים להתקדם, כשאומרים להם, נמנה רק מי שמתאים לתפיסה שלנו, איך שופטים בכלל מגיבים מול ההתקפות, האם באמת נשמרת העצמאות בפועל של השופטים? השופטים מספרים לנו שהם לא מושפעים משום דבר. אבל אני זוכר רעיון שפעם ראיינו את שלונסקי, והמראיין חשב שהוא מאוד חכם, והוא אמר לו, תראה, אומרים עליך שאתה מושפע מזה, ומושפע מזה, ומושפע מזה. הוא אמר, בטח שאני מושפע, מה, אני בלעת? אז אני חושב שמה ששלונסקי אמר, משקף בצורה יותר נאמנה את הטבע של בני אדם, גם כשהם שופטים. זה עלול להשפיע. עכשיו, אם אני מחפש מכנה משותף למהלכים שאנחנו רואים בארץ, ולמהלכים שתיאר עכשיו יובל שמצאנו בפולין והונגריה, אז נדמה לי שהמכנה המשותף הפשוט, הבולט לעין, הוא שהשלטון לא סובל ביקורת. כל מקום שבו יש ביקורת, או ביקורת פורמלית רשמית, כמו הביקורת השיפוטית שמפעיל בית משפט, או סוגים שונים של ביקורת אחרת, בעיקר שבאים ארגוני חברה אזרחית, שבאים מהתקשורת, כל דבר שהוא לא שבח לשלטון, כל דבר שהוא חולק על שלטון, מבקר את השלטון, הוא דבר שלא בא בחשבון, דבר שמנסים בדרכים שונות, פורמליות ולא פורמליות, לעצר את צעדיו, למנוע אותו. לא פורמליות הן מאוד חשובות. דה-לגיטימציה ציבורית, חברתית, יכולה להיות יותר נשכנית מאשר הוראות חוק, ואין ספק שנוקטים בשיטה הזאת אצלנו. השימוש במילה בוגדים, או בנגזרות של המילה הזאת, הוא יותר מסוכן מסעיפי חוק מקבילי ביקורת. השאלה עד כמה דמוקרטיה ממשיכה להיות דמוקרטיה במובן אמיתי, אני עכשיו לא מדבר על ליברליזם, אני מדבר על דמוקרטיה כמקום שבו יש חילוף, אפשרות להחליף שלטון על סמך חילופי דעות, על סמך חופש ביטוי שמכבדים אותו, כולל דעות שלא אוהבים לשמוע אותם. האם הדבר הזה יכול להתקיים, והאם הוא מתקיים במידה מספקת, כאשר יש לחץ כזה על כל ביקורתי? וזה הולך ישירות ללב של הדמוקרטיה במובן הכי רזה שלה, לא במובן היותר עשיר שלה. ולכן זה אני חושב צריך להדאיג אותנו במיוחד.
מיוחד. עכשיו, חלק מההתקפה הזאת על הביקורת נובע מאיזושהי תפיסה לאומנית של אנחנו צודקים מכוח מי שאנחנו. אנחנו לא יכולים לטעות. מכוח זה גם עושים רוויזיה של ההיסטוריה במדינות שונות, ולזה מצטרף העניין של שמירת השם הטוב של המדינה, משום שהרי היום ברור בעולם גלובלי שאין הבדל בין ביקורת פנימית וביקורת חיצונית, ואנחנו מופקדים על שמירת שמה הטוב של המדינה ומזהים את המדינה עם הממשלה ומדיניותה, ולכן כל מי שאומר משהו על הממשלה ומדיניותה שהוא ביקורתי, הוא בעצם משמיץ המדינה, עוכר המדינה, ונתפס כאויב המדינה. עכשיו, אם אני מנסה, ובזה אני אסיים בעצם, אם אני מנסה לתת פשר למהלכים שאנחנו רואים, אז לדעתי יש פה שלושה דברים. קודם כל, שלטון תמיד רוצה כוח וכמה שיותר כוח, וכמה שיותר כוח חופשי ממגבלות ומרסן. ולדעתי אנחנו רואים את זה גם בפולין, גם בהונגריה וגם אצלנו, את הרצון של השלטון להסיר מעליו כל מגבלה, כל רסן, כל ביקורת. אצלנו זה גם בא לידי ביטוי בהתקפה על שומרי הסף שהם לא בית המשפט, הייעוץ המשפטי והמשטרה, כל מה שהמילה רסן או מגבלה על השלטון, רוצים לרסק אותו, לסרס אותו, לדכא אותו, למשמע אותו. למה? א', זה נוח. כל אחד מאיתנו, אני חושב, היה מעדיף לפעול מבלי שיהיו מגבלות על פעולותיו. ב', זה עוזר לשלטון להנציח את עצמו. וג', אני חושב שזה גם, לגבי חלק מהגורמים שמעורבים פה, זה מאפשר שחיתות, כי חלק משמירת הסף היא שמירה מונעת שחיתות, ואם אתה מסלק את כל הגורמים האלה, השחיתות יכולה לפרוח באין מפריע. עכשיו, מעבר לזה יש פה שני דברים, אחד כללי ואחד ישראלי ספציפי. הדבר הכללי, אני חושב מה שאנחנו רואים, מה שנקרא פופוליזם ושלטון שחותר לאוטוריטריות, זה בא לסלק מהאופק הפוליטי ומהאג'נדה הפוליטית את הבעיה החברתית-כלכלית. במקום לעסוק באופן אמיתי בבעיה של אלה שנפגעו על ידי הגלובליזציה, מוכרים לציבור את הסיפור המיטיב והטוב, שקל מאוד לקלוט אותו, של העליונות הלאומית, של הלאומנות, ובצורה כזאת נותנים לעם משהו שקל לתת אותו, זול לתת אותו, הוא לא עולה כסף, הוא לא מחייב משאבים של התאמצות ופעולה, וכנראה שזה עובד על בני אדם, הדבר הלאומני, ובזה שאתה מסמן את מי לא שייכים, אתה מיד העלית את כולם למעלה. כלומר, יש כאן מתנה עצומה שהקבוצה האתנית של הרוב מקבלת, בלי כלום, ויש לה סיבה לשמוח. בישראל יש העניין של השטחים, שפרופסור אבינרי הזכיר אותו, וכאן המדיניות של הממשלה היא לדעתי ברורה. המדיניות היא לסלק את הנושא הזה מסדר היום הלאומי. אין נושא כזה. אריאל היא חלק מישראל, ואם אתם לא רוצים להגיד את זה, אנחנו נתקע לכם את זה בכוח לתוך הגרון, ונתקע לכם אותה בתוך המועצה להשכלה גבוהה של מדינת ישראל. אין שום בעיה בזה שאנחנו שולטים על אנשים שלא בחרו בנו לשלוט בהם, אין בזה שום בעיה. אין בעיה מוסרית בלהיות כובשים. לא יכול להיות שיש איזושהי בעיה בתפקוד של צה"ל. מי שמעלה על דעתו שיכולה להיות בעיה כזאת, הוא בוגד.
זה עצם הרעיון שיכול להיות משהו כמו אי תקינות בפעולה של צה"ל, שיכול להיות משהו בזה שכשאתה כל הזמן שולט בחיים של אנשים, אחרים, משהו ברגישויות המוסריות שלך, בערכים המוסריים שלך נפגע, זה דבר שאי אפשר לשמוע. ולכן אנחנו נרדוף עד חורמה את שומרים שתיקה, לכן אנחנו נרדוף עד חורמה את בצלם, כדי שהנושא הזה לא יעלה על סדר היום. זה לדעתי, עניות דעתי, ההסבר של מה שאנחנו רואים פה, ושלא לא יהיה ספק, אנחנו כל הזמן מתמקדים בעניין המוסדי, בהתקפה על מוסדות השלטון. מתחת להתקפה על מוסדות השלטון יש התקפה על ערכי היסוד של המדינה, שצריך לראות אותה. זה לא, חוק הלאום מהבחינה הזאת הוא מסמל את הדבר הזה בצורה הכי, הכי חזקה. יש התקפת מצח על השוויון, כפי שבא לידי ביטוי בחוק הלאום, ויש התקפת מצח על החירות. כלומר, יש התקפה על ערכי היסוד שאנחנו חשבנו שהם בידינו. במדינה היהודית והדמוקרטית, הם לא בידינו, הם תחת התקפת מצח. תודה רבה, מוטה. רז, אתה צריך שנעלה את המצגת או... לא. אוקיי. עורך דין רז נזרי, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, בבקשה. בוקר טוב. תודה. העוזרים שלי לימדו אותי שלאקדמיה קרא לפופוליזם המונעות, כמו זו מילה רשמית, המונעות של ה... למדנו משהו. כן, אני אמרתי את זה אתמול. אני רואה שאני לא הבור היחידי, אז אני שמח. כלומר, זהו, אז המונעות. זו המילה הרשמית לאקדמיה, ראיתי את זה כבר מ-2015 בעצם, אז כולכם תרגישו בורים כמוני מ-2015. זה מיד עורר בי אסוציאציה גם לביטוי... זה מיד עורר בי אסוציאציה גם לביטוי כל המון ככל שדי, שכשעשיתי גוגל עליו, אז הסתבר לי שהמקור הוא לא יהודי, כמו המקור הוא לטיני, זה בעצם האיגרת שכתבו למלך קארל הגדול, שאמר שמה שאין, כן, שאין להטות אוזן לאלה נוהגים לומר שכל המון ככל העם כלוקים, כי העם הרבה פעמים הוא בעצם חוץ בטירוף דעת, וזה מתחבר לשיח שמדברים פופוליזם, מדברים מהסוג הזה. יש גם מקור במשפט העברי של פוק חזי מהי עם הדבר, שזה בעצם סיטואציה שבה אתה לא יודע בירור מה ההלכה, אז אומרים צא וראה מה העם עושה. כלומר, צא וראה מה העם עושה, מה העם נוהג, וזה בעצם ככה צריך להיות. כך או כך, פופוליזם או המונעות, איך שלא נקרא לזה, זה תופעה שעוסקת באג'נדות, בהעברת רעיונות, באמצעות מסרים קליטים בצורה ככה כפיסוק של פתרונות קסם. חלק מהדברים גם עלו כאן. אני חושב שאני אתייחס לדברים תחת הכותרת שבהחלט יכול להיות שניסיון לתת תמונה מלאה במסגרת זמן של 10 דקות ורבע שעה, גם זה סוג של פופוליזם לעשות את הדברים, ולכן תחת הערת האזהרה הזאת אתייחס לדברים. נגעתם במספר נקודות, אני מניח שהציבור אחרי זה, המשתתפים אחרי זה יפתחו נקודות רחבות יותר. אני ארצה להתמקד באיך שזווית הראייה שלי בהקשרים שבהחלט תחת הכותרת הזה, אלה נוגעים למערכת אכיפת החוק, גם בהקשרים של חקיקה, שאני אגיע למסעות דבריי, ואז אולי הייתה מצגת, הצעות חוק או הצהרות חוק, כמו שככה אמרתי לך בהערות ביניים, וגם בהקשר של איך שאני רואה את הדברים ביחס גם לדברים שקורים בחודשים האחרונים, בשנים האחרונות, בתפקיד שלנו כשומרי סף, בתפקיד שלנו מול המערכת הציבורית, הפוליטית וגם האקדמית, ואולי גם מתייחס לחלק מהדברים שנאמרו כאן. אני חושב שבפרפרזה מהמורה המפורסם של פרופסור מאוטנר, שדיבר על ירידת הפורמליזם ועליית הערכים במשפט הישראלי, אני הרבה זמן, זאת אומרת, לא בשבועות, בחודשים האחרונים, בשנים האחרונות, מרגיש שיש סוג של ירידת ממלכתיות ועליית פופוליזם בציבוריות הישראלית. ביחס בכלל, בהרבה נושאים, אבל אני אשתדל, כמובן לא, כעובד ציבור לא אתעסק בהקשרים פוליטיים, אבל כן בהקשרים שנוגעים למסגרת המקצועית שלנו, שכמובן אי אפשר להפריד בהם בזמן מנתחים מהקשרים ציבוריים פוליטיים. ובהקשר הראשון,
כשמדברים על ירידת ממלכתיות ועליית פופוליזם, זה בעצם שיח קצוות שהוא הרבה יותר רחב. שיח קצוות שמצמצם את המרכז, וברגע שיש קצוות, ואני בכוונה אומר קצוות, כי בעיניי זה קצוות, זה לא רק קצה אחד, כמו שאולי חלק מהדברים היה אפשר להבין מה שנאמר עד כאן, יש שיח קצוות. בקשר, ואני גם אדגים את הדברים בעיניים. ושיח קצוות כזה, שמקטין את המרכז ומגדיל את הקצוות, הוא בהחלט מסוכן בראייה של דמוקרטיה, כמו לאיפה דמוקרטיה הולכת. אז פשוט, לא פשוט, זאת אומרת, פה פשוט ומובן, וגם בעיניי, גם לדברים פשוטים ומובנים צריך לחזור על כך, שדמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב, כפי שחלק משיח פופוליסטי גם אצל המדינה מנסה לבוא ולומר. דמוקרטיה, מי שרואה את דמוקרטיה כשלטון רוב בלבד, זה ודאי אמירה פופוליסטית שהיא לא נכונה והיא לא שלמה. דמוקרטיה זה גם שלטון חוק, דמוקרטיה זה זכויות אדם, דמוקרטיה זה הגנה על זכויות מיעוטים, דמוקרטיה זה עצמאות של שומרי סף מול דרג שלטוני, שכל שלטון בכל מערכת תמיד הוא רוצה מגבלה של כוח, וצריך להיזהר ולהזהיר מפני גישה כזאת שמקדשת רק את שלטון הרוב שמדברים על דמוקרטיה. מצד אחד. מצד שני, גם צריך להיזהר ולהזהיר מגישה שבה כל דבר יכול מיד מתפרש בחלק מהשיח הציבורי כסוג של משהו פשיסטי ומשהו שהוא סוף הדמוקרטיה ואובדן הזהות שלנו, ואנחנו מחר בבוקר מתפרקים. למה? כי ברגע שהדברים האלה נאמרים ככה, זה עלול לגרום בחלק מהציבורים, ככה שמעתי חצי חלק מהדברים של פרופסור אבינרי, זה עלול לגרום וזה גורם, איך שאני מנתח את הדברים, למחשבה של חלק מהציבור בישראל, שהמילים האלה של שלטון חוק ודמוקרטיה זה סוג של כלי אצל ציבורים אחרים כדי בעצם לנטרל את שלטון הרוב. כשמגיבים בצורה אוטומטית לכל מיני הצעות, בצורה לפעמים שטחית לטעמי, אז זה סוג של כלי נשק בידי פופוליסטים מהקצה השני. פופוליסטים מהקצה השני שבאים ואומרים, הנה, אתם רואים, השלטון חוק וכותרות הדמוקרטיה זה הכל כדי לנטרל כל דבר שהרוב רוצה, שפיים זה יכול להיות לגיטימי, כל דבר שאפשר וצריך לעשות. וגם מפני דבר כזה צריך להיזהר ולהזהיר בעיניי. אני אתייחס בהקשר, במספר דוגמאות, אני תכף אגע בהקשרים של חוקים וחקיקה בדבר הזה, וגם מילה על חוק הלאום שפרופסור קרמניצר הזכיר. אבל לפני זה, זה נושא שקשור ולא קשור, אבל חלק מהשיח הפופוליסטי שאני קורא לו שיח קצוות שמתעצם, הוא לא קשור לחקיקה, אבל הוא כן קשור לנו כמוסד. אני כן אזכיר את ההקשר של חקירות ראש הממשלה. זאת אומרת, הנושא הזה שחקירות ראש הממשלה, שמשך בחודשים האחרונים, נאמר ככה, נער הייתי ולא לגמרי זקנתי עדיין במוסד היועץ, אבל אני, וכבר יצא לי כבר בעצם ללוות במסגרת תפקידי השונים את כל חקירות אישי הציבור משנת 2000, והיו לא מעט, כמו שכולנו זוכרים, מכל הבעל היד, מכל המפלגות, מכל הדרגים וכו'. אבל אני כן מרגיש שיש משהו שונה בשנה האחרונה, בהקשר הזה אפשר לנתח את זה פוליטי ציבורי, בגלל שמדובר פה בראש ממשלה מכהן וראש ממשלה חזק, זה כנראה הסיטואציה, ויש מספר תיקים וכולי, אבל ברמה של שיח קצוות, אני כן רואה את זה כבר מספר חודשים, זה רק הולך ומתעצם, שיש שתי קבוצות, אני תמיד קורא להם, יש מצד אחד שונא נתניהו, מצד שני סוגדי נתניהו. יש את שונא נתניהו שמבחינתם הוא אשם, עד שתוכח הרפותו, ואולי גם אחרי שתוכח הרפותו הוא אשם, וכבר צריך בעצם להגיש את הרישום עוד לפני שתפתחה החקירה, וכל יום שעובר היועץ מורח ומגן עליו ומחאות. זה קבוצה אחת שסוגדת. מצד שני, יש כמו סוגדי נתניהו, שמבחינתם גם אם תוכח אשמתו בהרכאה, בשלוש הרכאות וכולי, רטפו אותו ועשו לו עוול וכולי, והוא יישאר זכאי גם אם תוכח אשמתו. ובתוך המערכת הזאת, שזה לא כל כך קצה. כלומר, אם זה קצוות, אז זה תמיד קיים. כלומר, בעיניי אני כן רואה בזירה הציבורית חלק מהאנשים, גם בתוך הכנסת, משני הקצוות, גם בתוך הציבוריות הישראלית, גם בתוך האקדמיה, גם בתוך תקשורת, גם ראשי ממשלה לשעבר, או גורמים פוליטיים שיש להם, יש להם משקל, אומרים אמירות שבעיניי לפחות, כמי שנמצא במערכת ומאמין בה, לא במובן שהיא לא טועה. אני חושב שהמערכת שלנו טועה, ואני חושב שאנחנו גם צריכים לבדוק את עצמנו כל הזמן, ואני חושב שגם אין, זה לא נכון, לא נכון בסיטואציות כאלה, ולכן בהחלט אפשר שתהיה ביקורת, אבל אני כן מאמין בניקיון המערכת. ניקיון המערכת במובן של ניקיון שיקול הדעת וניקיון ההחלטות שמתקבלות, שכמובן אפשר להתווכח עליהן, כי אנחנו עוסקים משפטים ולא בפיזיקה גרעינית. הסיטואציה הזאת, שיש אמירות כל כך בוטות משני הצדדים, כמו מצד אחד כלפי אלה שמדברים על רדיפה של ראש הממשלה על ידי היועץ, וסוג של חוסר אמון בכל, זה רק היועץ, המשטרה והפרקיטות, וזה ככה בהדרגה מגיע מצד אחד, ומצד שני, כאלה שמדברים כל הזמן על מעין כסטוח של היועץ, או שהיועץ מגן ומורח, אלה אמירות שאין לנו זמן להיכנס לפרטים, זה גם לא המרכז של הנושא הזה, אבל אמירות שבעיניי גם הן פוגעות בסוף בדמוקרטיה, כי אם אנחנו מערערים את האמון בהחלטה המרכזית של מוסד בדמוקרטיה, בית המשפטי לממשלה זה גם אדם,
אבל זה גם מוסד, זה מוסד שיש לו עוצמה וחשיבות חזקה ביותר מבחינת שומרי סף, מבחינת האמינות שלו, מבחינת אמון הציבור בו. ואם חלקים נרחבים יותר, שבעיניי משני הצדדים זה מגיע ממקום פוליטי, זאת אומרת, פה זה מגיע ממקום פוליטי שתמיכה אוטומטית בראש הממשלה, ופה זה מגיע ממקום פוליטי שנגדות אוטומטית בראש הממשלה. וזה המקום הפוליטי לא נכנס, כל אחד ברמה הפוליטית יעשה מה שחושב. ברגע שמכניסים את השיח הפוליטי הזה לתוך מערכת שלא לבקר החלטה כזאת או החלטה אחרת, אלא לבקר את ניקיון שיקולי המוסד היועץ, במובן של השיקולים פה הם זרים, וראיתי מאמרים של חובת הוכחה ליועץ להראות שלא שיקולים זרים, הדברים האלו בעיניי מסוכנים. הם מסוכנים כי בסוף הם כן מערים את היסוד שאנחנו כולנו יושבים עליו, של אמון הציבור במערכת אכיפת חוק, בטח כלפי החלטה משמעותית ביותר, שמן הסתם תהיה, אנחנו נמצאים כבר מה שנקרא במאני טיים, שתהיה בחודשים הקרובים. החלטה של היועץ, לפחות החלטה ראשונית, לגבי תיקי ראש הממשלה. אז זו דוגמה אחת של שיח קצוות שמתעצם ובעיניי הוא מסוכן ברמה של צמצום הממלכתיות ופגיעה בדמוקרטיה. דוגמה שנייה, סביב חוקים. הזכרת פרופסור קומניצר את חוק הלאום ואמרת מה שאמרת לגביו. אני הייתי בכנסת בדיונים, שוב, במאני טיים של דיונים בחוק הלאום, גם אמיר היה ונוספים מאצלכם. מה? גמות, נכון? שוב, אני לא זוכר באיזה, זה דיון אמרתי, זה אני כן זוכר שבכלל הדיונים אחרי ששעה וחצי, שעתיים ככה, כולם, אז היה בעצם בדיון השיעי סעיף 7ב, כמו 7ב המפורסם, שבגלל זה גם באתי עצמי, זאת אומרת, לא הנציגים שלי שהיו שם, כדי להסביר כמה הוא מסוכן בעיניי, בעינינו, ועד כמה הוא דבר שהוא, אין לו שום יסוד ואח ורע. אותו סעיף 7ב זה סעיף שבעצם אפשר לקבוע שישוב יהיה אפשר לקבל אדם, לא לקבל אדם, רק על סמך כל מיני דברים, לרבות עניין לאומי. כלומר, לכאורה, גם לא רק בגלל שהוא ערבי או דרוזי, אלא בגלל שהוא שמאלני או שהוא צמחוני או שהוא ג'ינג'י. זאת אומרת, זה יהיה חוק עממים, לא חוק לאום, אם זה היה כאילו הדבר הזה. והצלחנו להוריד את הסעיף הסופר בעייתי הזה וסופר מסוכן ביותר ברמה הדמוקרטית בעיניי, ואמרתי שם דברים ברורים ונחרצים, וזה בסופו של דבר הצלחנו להוריד לגמרי נוסח אחר. אבל כן אמרתי, ופה מתחבר למה שדיברתי על שיח קצוות, כי כשישבתי בדיון ודיברו ח"כים משני קצוות הקשת הפוליטית, אני אמרתי מה שכואב לי. מה שכואב לי ברמה הכי בסיסית, במובן הזה שהרגשתי שיש פה, כלומר, עפו הרבה פעמים מושגים של יהדות ודמוקרטיה ומדינה יהודית דמוקרטית וכן לא, וכו'. אני לפחות, כמי שמאוד מאמין בצימוד הזה של מדינה יהודית דמוקרטית, הרגשתי שיש פה קבוצה אחת שמדברת רק על יהדות, קבוצה שנייה שמדברת רק על דמוקרטיה, ואמרתי שאפשר היה לחשוב פה, אם בסופו של דבר, אם נמשיך ככה, זה לא יהיה, יש לנו את הוויכוח הפוליטי תמיד שתי מדינות לשני עמים. אז בסוף זה יהיה שני עמים במדינה אחת. כלומר, לא עם יהודי ועם ערבי, אלא עם דמוקרטי ועם יהודי. עם דמוקרטי ועם יהודי שמדברים במדינה אחת ומושכים לכל כיוון. ובעיניי לפחות, אני דיברתי על כך, שיש, תהיה ימין, תהיה שמאל. יש מרכיבים מסוימים במובן של מדינה יהודית, ערכים מסוימים של יהדות, ציונות, לאומיות, במובן הבסיסי, שיש וצריכים להיות בכל מדינה, ובהקשר הזה אתה יכול להיות שמאל, וזה אסור שזה יתחשב רק ערכים של הימין, יהדות, ציונות, לאומיות מצד אחד. מצד שני, אותו דבר, אסור שערכים של שלטון חוק ודמוקרטיה וזכויות מיעוטים והגנה על זכויות אדם, זה ערכים ששייכים רק לשמאל. כלומר, תהיה ימין, תהיה שמאל, אמרתי לך, ח"כים, תהיו מה שתהיו, אבל בואו תשמרו על גרעין בסיסי בהקשר הזה של ערכים יהודיים ודמוקרטיים משני צידי התוכן, תסכימו על המסגרת הזאת, ומכאן תריבו אחרי זה. כלומר, לא אפתח, אתה יכול לחשוב שצריכים להישאר בשטחים, לא צריכים להישאר בשטחים. אתה יכול לחשוב כך, יכול לחשוב אחרת, אבל גרעין בסיסי מסוים שמחבר אותנו, שגורם לנו שנהיה פה מדינה אחת, זה חובה, וגם הזכרתי שם את המשנה המפורסמת של זה אומר כולה שלי, משנה המסכת בבא מציעא על שניים שאחוזים בטלית, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, כשכל אחד אומר כולה שלי, מה הדין? לחלוקו, חולקים. ואמרתי, אם זה יאמר כולה שלי יהודית, ואם זה יאמר כולה שלי דמוקרטית, בסופו של דבר מה שיקרה פה יחלוקו, ונהפוך לשני עמים במדינה אחת. וגם פה אני אומר, אתה ככה, פרופסור קמניצר, דיברת על זה, אני חושב שגם בשיח הציבורי, בעיניי, יש עתירות לבגץ, אנחנו נתייחס בהקשרים הללו, זה חוק הלאום, ואני חושב וחשבתי ואמרתי בדיונים, ואני עדיין חושב שהיה בהחלט נכון לכלול את סעיף השוויון בתוך חוק הלאום, כי זה בעצם חוק שמבטא הרבה סמליות ושוויון, שוב, ברמת זכויות הפרט, אז זה פה מצובר פה, ולא אמורה ולא צריכה להיות סתירה בין זכויות קולקטיביות שיש במדינה הזאת רק ליהודים, וגם בכך אני מאמין, זה בעצם סעיף אחד לחוק הלאום, זכויות קולקטיביות שרק ביהודים, יש בזה
לא ניכנס כרגע להקשרים המפלים מול קבוצות אחרות, אבל זה בעצם ההגדרה של מדינה יהודית דמוקרטית, זה בעצם הליבה שגם נמצא במגילת העצמאות, זכויות קולקטיביות של שרק ליהודים לבין זכויות פרט שיש וצריכות להיות גם ברמה הסמלית, לא רק בפועל לכל אזרח במדינה, וחבל שזה לא נכלל מצד אחד. מצד שני, מכאן ועד לקחת את הסעיפים שכן נמצאים, כלומר, זה שאין שוויון, זה לא אומר שכמובן שוויון פס מן הארץ. כלומר, אמרתי ואני אומר שוב, אנחנו אומרים בכל מקרה, השוויון שבית המשפט גזר אותו ואנחנו גוזרים אותו מכוח חוק יסוד כבוד האדם וחירותו שריר וקיים, וחוק יסוד אחד לא מבטל חוק יסוד אחר, זה אותו מדרג נורמטיבי, ווודאי שכאשר הוא לא עסק בסוגיה הזאת. טוב שזה היה, אבל משעה שזה לא נמצא, אני לא חושב שנכון לקחת את זה למקומות כאלה של לדבר על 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 לא יודע, אמירות כל כך קשות בהקשר הזה, ככל שמדובר, לפחות בהקשר של סעיף אחד לחוק היסוד, שכן מדבר על דבר שאפשר להסכים עליו, על המרכיב של הזהות הקולקטיבית, מה שלא אומר שלא היה צריך, שוב, היה צריך לכתוב את השוויון, וחבל שזה לא נכתב. ברמה המשפטית, מה זה עושה? זה כבר דיון משפטי שאנחנו נדרש אליו בבג"ץ, ונתייחס אליו. אני רוצה לדבר עוד בהקשר של חוקים בכלל, וגם חוק הלאום, גם חוק יסוד החקיקה, גם חוק מה שנקרא נאמנות התגברות, חוקים נוספים שככה חלקם הזכרת, פרופסור יובל, שאני, ובעיניי שוב, אני גם רואה את זה ככה, לא מעט פעמים, אתם כמכון, אני מקבל ככה תמיד מרביעי חמישי את ההתייחסות שלכם לקראת הוועדת שרים, שזה היה מרוץ אצלנו לקראת ועדת שרים ימי ראשון, אנחנו כמובן הם משתדלים לראות ולהסכים, ולא מעט פעמים אנחנו גם מסכימים עם, עם מה שנאמר פה, אנחנו מורידים גם הצעות חוק עוד לפני שבכלל הם עלו. אבל אני מתייחס כרגע לשיח ציבורי שמתנהל על סמך דברים שלפעמים לא מכירים אותם, לא מכירים את הפרטים, לא מכירים את החוקים, מכירים את הכותרות, ולא סתם אמרתי הצהרות חוק. ולא מעט פעמים גם חוקים שנראים כבעייתיים כאלה ואחרים, הם אכן בעייתיים ואנחנו מורידים אותם, אבל יש מצבים שבהם השיח עובר מהר מאוד למקומות של בגידה מחד ופשיזם מאידך. זאת אומרת, אנחנו מהר מאוד עוברים מ-0 ל-100 בשיח של, שכל מי שלא מיישר קו עם השלטון, כמו שקראת לזה, אז זה מהר מאוד הופך להיות בוגד, שזה דבר מסוכן מאוד. בעיניי מצד שני, גם, אני אומר גם פה, גם במקום הזה, גם מסוכן מאוד שכל דבר, שכל רעיון מיד מחברים אותו לפשיזם ולסוף הדמוקרטיה וכולי, גם אגב הצעות חוק, וצריך להסתכל על דברים בצורה יותר מורכבת. המציאות לא שחור לבן, נכון שאמירות חדות יותר ובוטות יותר, הן עושות יותר כותרות והן בהירות וכולי. שחור ולבן, אבל בין השחור ולבן הזה יש הרבה יותר מ-50 גוונים של אפור, ואנחנו לא מעט פעמים עובדים בתוך האפור הזה, עובדים בתוך האפור הזה ומנסים לראות מה כן אפשר, מה אי אפשר, מנסים לראות מה זה, כי זה גם חלק מתפקידנו, זה גם קשור לתפיסת התפקיד שלנו בהקשר הזה, ולכן כשמדברים על ללכת ובעצם לצבוע את הכל בצבע אחד, ומסוכן מאוד לדבר על, על בגידה. אני מסכים, מתחבר מאוד לדברים האלה, ושיח כזה שהופך כל מישהו לא עם השלטון, או כל מישהו שמאל, או כל מישהו במקום כזה, לבוגד, זה דבר שהוא גם מופרך וגם מסוכן ברמה הדמוקרטית, ברמה האזרחית. אני חושב שבה בעת צריך להיזהר גם מהסכנה השנייה, כמו שאמרתי, שכל דבר אחר הוא מיד פשיזם וסוף הדמוקרטיה, כי כמו שהסברתי, זה כלי בידי אירועים אחרים. עכשיו, בתוך הדבר הזה, הרבה פעמים צריכים להבין, שזה גם התייחסות פעמים שיש כלפינו, כלפינו כמערכת אכיפת חוק, שתוקפים את היועץ, עכשיו היועץ לא, דיברתי קודם על היועץ כראש תביעה כללית, בלי כן נתניהו, היועץ בכובע השני שלו, כובע השני המרכזי, ארבעה כובעים של ראש של היועץ המשפטי לממשלה, שבעצם נותן ייעוץ משפטי לממשלה, בכובע הזה שהוא גם נקרא שומר סף בהרבה הקשרים, אז תוקפים איך אתה מאפשר את הדבר הזה, ואיך אתם מגינים, איך אתם מוכנים ללכת עם הדבר כזה. פה בהקשר הזה, אני חושב שלפעמים אנשים שוכחים מה התפקיד שלנו. אנחנו יכולים, בלא מעט חוקים, לו אני חבר כנסת, הייתי מצביע נגדם. לא רק לא, שהייתי מעלה אותם, הייתי מצביע נגדם, והייתי גם נלחם נגדם כחבר כנסת. אבל אנחנו בייעוץ משפטי לממשלה, אנחנו לא חברי כנסת. אנחנו כן חלק מהרשות המבצעת, תפקידנו לתת ייעוץ משפטי לרשות המבצעת. בהקשר הזה, תפיסת התפקיד שלנו, שמצד אחד, שזו הגדרה שקיימת בכל תפיסה, בדוח שמגר, מי שמכיר אותו, דוח שמגר משנת פרשת ברון חברון, מסוף שנות ה-90, בדוח הגרנד זה אפילו בצורה מועצמת יותר, מתחיל מ-1962. והתפיסה הזאת, שבאה ואומרת, הייעוץ המשפטי לממשלה הוא בעצם צריך לסייע לממשלה לקדם את מדיניותה, בצד זה, לעשות את זה בגבולות הדין. ולכן, כשזאת התפיסה, אז אנשים צריכים לזכור, יש הרבה בדרג הפוליטי ובקבוצות כאלה, נקרא בשיח הציבורי, ששוכחים את הספר, שתפקידנו לא רק לסייע לקדם את מדיניות הממשלה, אלא מה תפקידנו גם להיות, לעשות את זה בגבולות הדין, להיות שומרי סף. ואנחנו מדברים עליהם הרבה, וזה בהחלט מאבק לפעמים יומיומי, מול גורמים כאלה ואחרים שצריכים להסביר להם, אנחנו לא עובדים אצלכם במובן שכל גחמה אנחנו צריכים לשרת אותה, יש תפקיד ליועץ המשפטי להיות שומר סף, להגיד זה בלתי אפשרי, פה עובר קו אדום, אנחנו עושים את זה, האמינו לי, בהרבה מקרים, גם כאלה, בעיקר כאלה שלא מגיעים לתקשורת. כלומר, הרבה פעמים זה בעצם נמצא בחדרים בדיונים האלה, גם שלא מגיע לתקשורת.
אחת. אז הרבה פעמים שוכחים את הספר הזאת, שתפקידנו להיות שומרי סף, חלק מהמערכת הפוליטית. אבל אני כן רואה לפחות שחלק מהאקדמיה, וחלק מהזירה הציבורית הפוליטית, שוכחת שמה לעשות שלנו תפקיד אחר שיש לו גם רשע. לרשע של התפקיד זה כן לסייע בקידום מדיניות הממשלה, בין אם אוהבים אותה, בין אם לא אוהבים אותה. לא רשע, רשע. רשע. רשע באלף, סליחה. אולי מי שיראה את זה כרשע, אולי זה... אולי לשמוע רשע זה פרוידני, לא יודע, לא. אולי לשמוע, הרשע, רש יו צ'ין א', התחילה, כלומר, התחילה של התפקיד, החלק הראשון, החלק... אתם חושבים מה המתרגמים עשו. החלק הראשון של התפקיד, שבעצם סיוע בקידום מדיניות הממשלה, זה אומר שלא משנה מה אני כאזרח שם בקלפי. זה אומר שאם ממשלה מקדמת התנתקות, אז אני עוזר לה לקדם התנתקות, וזה דברים שהיו. אנחנו גם התנתקות ואומרים יבולות הדין. וזה אומר שאם הממשלה רוצה, כן, לא התנתקות, אלא להקים יישוב ביהודה ושומרון, וזה אפשרי משפטית לפי פסיקה וכו', אם זה אדמה פרטית לא, והיו מקרים כאלה כמו שכולנו מכירים, וכולל עד הסוף, וכולל חוק ההסדרה שבא היועץ ואמר קו אדום זה בלתי חוקתי. אבל אם רוצים לעשות זה, לא משנה מה האג'נדה, מה הדעה הפוליטית שלך, תפקידך כמשרת ציבור לסייע לממשלה לקדם את המדיניות הזאת. ולפעמים אני חושב, אני מרגיש פחות שחלקים בזה מתבלבלים בשיח הזה, בעצם אומרים איך אתם עושים את זה, כי אתה תתנגד בכיוון הפוליטי מצוין, תתנגד, אבל אסור אני חושב לשכוח את הדבר הזה. וגם צריך להבין שאני תמיד רואה את זה כסוג של תפקידנו. מה מתקף הזמן שלי? אני ככה מאחורינו, כבר לא נורא. זמן פציעות. טוב, אז אני אפטר על ה... הזמן פה זה דבר גמיש. המושב הבא שלכם זה שומרי סף, נכון? אז אני אדבר, לא, אמרו לי שעוד חודש, חודשיים, יש משהו של שומרי סף. נכון, בפברואר. בסדר, יש דברים שרצית להגיד, מה זה ההגדרה של שומרי סף, אני אתייחס, גם לזה הזמנתי, נשאיר את זה לשם. אבל כן אני רוצה לומר, אני כן חושב שצריכים להיזהר מלהבין את התפקיד בצורה, התפקיד שלנו בצורה שטחית, ואני כן חושב שחלק מביקורת, אני כן אקח, שקרה דברים על השולחן, זה בעיני שיח זה, ניקח את האירוע האחרון של הסיפור הזה של מינוי המפכ"ל ועמדת היועץ שכן פורסמה, לא פורסמה, מה שנאמר בחדרים סגורים, אף אחד מכם לא יודע, אבל זה חלק מתפקידנו להגיד דברים בחדרים סגורים, ותלו אמירות כאלה בזה, ואני כן חושב, כולנו חושבים שחשוב ביותר לשמור על ועדת גולדברג כמוסד, והיא עשתה את תפקידה באופן חשוב בהקשר הזה מצד אחד. מצד שני, אני חייב לומר לך, פרופסור קמניצר, במלוא הידידות והערכה שקיימת, באמת, הערכה עצומה שיש לי אליך כמשפטן, וגם זכיתי בתפקידי כמשנה פלילי וכו', לשב ולקבל תובנות שלך בהרבה הקשרים בעולמות תוכן אחרים. אני חושב שלקחת את האירוע הזה ולדבר לאחר מכן על מצב שבו בעצם צריכים לשלול מהממשלה את יכולת המינוי, ולדבר על כך שצריך לתת את המינויים הבכירים בידי נשיא המדינה, זה מה שהגדרתי קודם, עלול להיראות בחלק הזה, כלומר ללכת לקצה שני, שנראה כאילו התבלבלנו, הלו, יש גם דמוקרטיה. זאת אומרת, נכון שבדמוקרטיה חייבים שיש שומרי סף, ואסור לדרוס שבממשלה תוכל לעשות מה שהיא רוצה, וצריכים שיבדקו את המינויים, והראיה שבדקו וכו', ויש גם מינויים אחרים, ויש מנגנון של ועדה, ויש מנגנון של יועץ משפטי לממשלה, והדברים האלה נעשו ונעשים. אבל ללכת לפתרון שבא ואומר, תראו מה קרה, בגלל זה הממשלה היא כולה, אולי הדרג הפוליטי הוא, אני לא יודע שאמרת את זה, אבל אני עושה את זה במחרות, הוא כולו מושחד וכולו זה, אנחנו אסור לנו לתת לו למנות. זה בעצם הליכה לקצה השני, של לשכוח בכל זאת, דמוקרטיה זה גם אומר שיש שלטון שנבחר ויש לו אחריות ויש לו סמכות. והאחריות היא לא בלתי סופית, הסמכות לא בלתי סופית, היא מבקרת, אבל לומר שבעצם נשיא המדינה או גורם אחר שהוא לא גורם נבחר, הוא זה שצריך למנות תפקידים בכירים ביותר ברשות המבצעת, נזכור לעצמנו, רמטכ"ל, מפכ"ל, יועץ משפטי לממשלה, כל הגורמים האלו שהוועדה, ראש מוסד, נגיד בנק ישראל, נציב שב"ס, אלה גורמים שאותה ועדה בודקת, אלה גורמים בכירים ביותר של רשות מבצעת, שצריך ונכון שיש סיי מסוים ולא קטן לדרג הפוליטי שנבחר בהקשר הזה. ולכן בעיניי זה סוג של דוגמה של לקחת דברים לקצה, שבצורה, בכל הכבוד, בעיניי היא מאוד לא נכונה ובעייתית. אני מדלג לחלק מהדברים שרצית לומר, לא יודע אם יש לך זמן לשים את השקפים, רק לך לשם השיקוף שדיברת בהתחלה, פרופסור שני. על, על ה, על ה, אני אגיד לך, אגיד את זה בקצרה, כי זה בהקשר של החקיקה, על, דיברת על הצעות חוק והמדדים של, על מדדים, על המדדים ש, על המדדים שהשווית מול פולין בונגריה, זה בהחלט היה מעניין, ואחרי זה הגדרת, תיארת בעצם את הדמיון, ותיארת רשימה ארוכה של חוקים, שאני את כולם איכשהו,
כל חוק שאמרת תצא לי, כן, אני זוכר, לפני חצי שנה היה זה, קיבלנו בסדר היום את הדבר הזה, ואחרי אמרנו מה זה, ומיד אחרו את זה. ופה דיברנו עם לשכת השרה, פה דיברנו עם לשכת ראש הממשלה, ופה אמרנו זה, והורדנו. ולכן צריך להבין שלא מעט מההצעות האלו, הן הצעות שלא בכדי אמרתי את המילה הצהרת חוק, שיש לפעמים חבר כנסת שרוצה בעצם, הנה, אני עכשיו קרא איזה אירוע ציבורי, בית המשפט פסק פסיקה שאני לא אוהב אותה, פסק פסיקה שאני לא אוהב אותה, ומשהו מסתננים, אז אני עכשיו אין בית משפט. אגב, בהקשר של בית משפט, בסוגרם אני אגיד שעד שאלו את המצגת, צריך גם לזכור שזה עובד, גם זה עובד לשני הכיוונים. כלומר, אי אפשר לחבק את בית המשפט כאשר פוסק פסיקות שבעצם משרתות אותנו, ומצד שני, כשיש פסיקה שפחות אוהבים, ולא נכנס כרגע לדבר כזה אחר, אבל בשבועות האחרונים, כל אחד זוכר, היו פסיקות שבית... לבקר תמיד אפשר, לבקר ודאי, מכאן וכאן תמיד אפשר. לא, אני אגיד לך מה אפשר. אני אגיד לך מה אפשר. אמיר, לא. אני אגיד לך מה אפשר. אני גם לא מתייחס. יש פה דוגמאות של חברי כנסת, מכאן ומכאן יש לי, אני לא רוצה להיכנס איתם, שלבקר ודאי שאפשר. וגם אני לא אוהב הרבה פסיקים של בית המשפט. מה שאי אפשר זה לדבר בעצם על בית המשפט ועל שופטים. פתאום להגיד... כל מה שאני אומר זה לדעתי, פרופסור אבינרי. כל מה שאמרתי, אם לא, אם עד עכשיו לא הובן, כל מה שאמרתי זה דעתי. אבל בעיניי לפחות... רגע, אבל בואו לא נפתח את זה דיון, כי אנחנו... אין בעיה, בעיניי זה מסוכן, כי בעיניי זה כן מסוכן לבוא ולדבר. הנה השוק. כלומר, כי זה בדיוק מה שמערכת, בואו נקרא ככה, הצד של מגיני שלטון החוק, תמיד אמרו הרבה שנים מול גורמים שתקפו את בית המשפט, שטענו, אתם שופטים כאלה, שופטים כאלה, שופטים כאלה, ואמרנו, סליחה, בית המשפט זה בית משפט, צריך לשמור. לקחת עכשיו ולבוא ולומר, אתה שופט כזה, ולתת סימנים בגלל שיש לך כיפה, או בגלל שאתה מזוהה כך או מזוהה אחרת, זה בעיניי מסוכן. וגם יש בזה אלמנט של צביעות מסוים, למה? כי אג'נדה ברורה יש לכולם, ושופטים יש אג'נדה. לשופטים יש אג'נדה, אג'נדה במובן של שמרנות, אקטיביזם, כל שופט שכבר היה, עסק בזירה ציבורית, נתן ביטוי מסוים להקשר הזה. לכן יש אג'נדה לשופטים, זה גלוי בפני השולחן, זה בסדר גמור. אבל ולבוא ולהתייחס ברמה הזאת שבעצם פתאום שופטים מהסוג הזה הם פסולים, שופטים מהסוג הזה הם שרים, זה מה שעשו הרבה שנים בכיוון מסוים, ואני לפחות, לדעתי, אני לפחות רואה סכנה בכך שעכשיו עושים את זה מהכיוון השני. ובאמת בשתי דקות לבהירות על השקפים האלה, הם באמת שקפים שמראים בעיניי את שגם זה בעיה, זה נושא להרצאה אחרת. שימו לב שהחל מהכנסת השש, זאת אומרת, יש פה בעצם את השנים האחרונות ממש, יש פה עלייה של המספר פה, אני לא רואה את זה רחוק. כן, כבר זה 1,700, כמו שאומרים, זה מספר, יש פה... יש בשנת, בכנסת הנוכחית הוגשו 5,931 הצעות חוק פרטיות, לא מדבר על ממשלתיות. בחישוב שנתי, כמו שאתם רואים פה, זה 1,700. 1,700 בחישוב שנתי זה מחושב לפי, שימו לב לגרף שעולה, החל מהכנסת ה-11 ועד הכנסת ה-20, עלייה דרמטית במספרים של הצעות חוק. תעבירו בבקשה לשקף הבא. עלייה דרמטית. עלייה דרמטית במספר הצעות החוק, היא לא מביאה את העלייה בהצעות חוק שעוברות, כי מה לעשות, הצעות חוק, בסוף יש 120 חברי כנסת, אותם ועדות, אז יש ירידה דרמטית בשיעור הצעות חוק שעוברות, 10% עד 3% בלבד של הצעות חוק שעוברות, הצעות חוק שעוברות את כל המסכת של ועדת שרים לחקיקה, וקריאה ראשונה, שנייה, שלישית וכולי, והשקף הכי מדהים בעיניי זה שקף שבעצם הגיע גם מכאן, זאת אומרת, ממחקר שעשיתם פה, שמראה את, את הדבר המדהים הבא, שימו לב איך פה ישראל נמצאת במקום של הצעות חוק. אז נכון שיש פרלמנטים שונים וגופים שונים ולא אפשר להשוות לגמרי, ועדיין אנחנו פחות חברי כנסת ממרבית המדינות הללו מבחינת חברי פרלמנט. אם תקחו בחשבון שחצי פה, כמעט חצי זה ממשלה, שרים, סגני שרים וכולי, שלא מגישים הצעות חוק פרטיות, המספר, אז הגרף היה צריך להיות יותר בוטה. זאת אומרת, זה גרף מדהים בכל קנה מידה. זה גרף... לא, זה גרף שכן אומר ש... לא, ולכן אני אומר, הכותרות שאספתם, רובם ככולם של הצעות, זה הצעות שהוגשו ברמה של נבזק בוויינט. זאת אומרת, הוגש הצעה כדי להוציא את ההודעה על תקשורת, כדי שתהיה את הדבר הזה. אני לא מקל ראש בכך. ודאי שיש דברים שבה אנחנו נאבקים על זה ברמה יומית, וכל סוף שבוע יש לנו גם קבוצת וואטסאפ וגם ערוצים שונים כאלה ואחרים של אנשים שעוסקים בכך מול הגורמים, מול לשכת השרה, שיושבת ראש ועדת שרים לחקיקה, מול משרד ראש הממשלה. חלק מהדברים זה אמירה שבסדר, אנחנו, זה בעצם רק על הכותרת, זה יידחה. אז הכותרת ביום ראשון הייתה דרמטית, וראינו את חבר הכנסת, אבל כולם יודעים שזה לא יידון ולא יעבור. זה לא, אני לא מקל בכך ראש, יש לזה הרבה משמעויות, זה פוגע גם באיכות של החקיקה, כי כשיש כמות, זה כמעט בהגדרה בעל חשבון איכות, זה פוגע גם במיוחד משאבי זמן שלנו, כמערכת של כולם, לא רק שאתם מוציאים הצהרות, אתם הכי מכינים את חוות דעת הללו, אלא גם אצלנו מכינים חוות דעת, מתייחסים לפעמים, וזה משקיעים בזמן בדברה שהיה אפשר לעסוק בדברים אחרים. אני מבין שחרגתי הרבה במסגרת הזמן, אז זו הרצאה אחרת, אבל אני רוצה לחזור למשפט הראשון שאמרתי,
העולם הוא מורכב בין השחור ללבן, וכאשר אנחנו מדברים ומדגישים גם פה, וצריך להדגיש כל הזמן, כי זה המאבק היום, אם יש לנו מודרג פוליטי, שדמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב, ואנחנו צריכים להסביר, וזה חלק מהעבודה שלנו ביום יום, זה לא קל להסביר שלא כל מה שהרוב רוצה, יש עצמאות ליועץ המשפטי, גם כששואלים מאיזה חוק, לא נכנס כרגע מכוח מה, העצמאות מוסד היועץ נמצאת במסורת המשפטית הישראלית, והדוחות הציבוריים שהזכרתי, והיא חשובה ביותר לשמור עליה, וחשוב ביותר לשמר אותה, כי אם אתה מנטרל את העצמאות של מוסד היועץ, המשטרה, הפרקליטות, זה בעצם פוגע פגיעה משמעותית בדמוקרטיה מצד אחד, מצד שני צריך גם להיזהר לא לקחת כל דבר שקורה לשיח שבעצם כל דבר הוא פשיזם ואנטי דמוקרטיה, כי זה בעיניי אני פשוט רואה את זה מביא אצל חלק מהציבורים למחשבה שזה בעצם סוג של כלי במשחק פוליטי ולא באמת דיון אמיתי על דמוקרטיה. תודה רבה. אני משתמשת בסמכותי כמי שמנחה את המושב הזה לצמצם את שעות הדיבור של חברי המכון שהולכים לדבר מעכשיו, כי אנחנו ממש בחריגה מזמנים. אז זה עורך דין NRL פישר, חוקרת במכון הישראלי לדמוקרטיה, מנהלת פרויקט השחיתות במכון, ולשעבר ראש תחום ייעוץ וחקיקה משפט כלכלי במשרד המשפטים. תודה רבה. המחקר הוא מאוד מעניין, מאוד מטריד בעיניי. אני הכנתי שלוש הערות, ואני אשתדל להיות מאוד קצרה לגביהן. אני אתחיל דווקא מהאחרונה, שמתייחסת לניסיון שהיה לי במשך 25 שנות שירות בייעוץ המשפטי לממשלה, בתפקידים שונים, גם כיועצת משפטית של משרד, ואני בהחלט שמחתי מאוד ומסכימה מאוד לעוצמה והחשיבות של הייעוץ המשפטי לממשלה, שדיבר עליה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, רז נזרי, והתפקיד המרכזי שיש לו כשומר סף בתוך העבודה של הרשות המבצעת, כחלק מהמנגנונים של שמירת הדמוקרטיה והאיזונים הפנימיים בתוך הרשות המבצעת ומול הגורמים הפוליטיים. אני ודאי מסכימה שצריך להמשיך ולשמר את החשיבות הזאת. אני חוששת שאם אנחנו מתייחסים למחקר שמסתכל על תופעות, על חקיקה שניזומה, על תהליכים שיוזמים הגורמים הפוליטיים, אז אפשר לראות שינוי ושחיקה ותקיפה ורצון לצמצם את תפקידו של הייעוץ המשפטי לממשלה. ועל זה נכון להתריע, אני לא יודעת מה קורה בפולין והונגריה בהקשרים האלה, אבל יש לנו הצעות חקיקה וצריך לדבר על זה כחלק מההסתכלות על מוסדות שגם אם הם לא מוסדות פורמליים כמו בתי המשפט, הם נמצאים ביחס הדוק לתפקיד של בתי המשפט, לתפקיד של שמירת שלטון החוק בתוך הרשות המבצעת, של איזונים פנימיים בהטיות הפוליטיות ורצונות הפוליטיים של הרשות המבצעת והגורמים הפוליטיים, והמתקפה עליהם מוכרת. מוכרת גם בשיח של הגורמים הפוליטיים וגם בהצעות חקיקה, בהצעות לשינויים מוסדיים, בהצעות לשינויים בדרכי מינוי, ואפילו בהתייחסות למה שנקרא מדריך הייעוץ המשפטי לממשלה. אני חושבת שהוא טסט קייס מאוד מעניין, בעצם מה ניסו לעשות במדריך הייעוץ המשפטי לממשלה, לשים איזה שהם גדרות שאומרים, אנחנו מודעים לזה שאנחנו נותנים שירות לגורמים הפוליטיים, אבל התפקיד שלנו מאוד מוגדר וברור, האיום שלנו על קובעי המדיניות מאוד מוגדר וברור, אנחנו נציב רמזור אדום רק כשיש משהו בלתי חוקתי, נצביע באורות צהובים כשיש קשיים, אז מה עושים עם הקשיים המהותיים שמצביע עליהם הייעוץ המשפטי לממשלה, היועץ המשפטי לממשלה? מקריאים אותם וממשיכים הלאה. ואין בעצם, יש איזשהו שידור הולך וגובר, הולך ומועצם של זלזול והקטנה של תפקיד הייעוץ המשפטי לממשלה, שאני חושבת שנכון להטריע עליו, לבדוק אותו, להטריע כנגדו, ובוודאי אם אפשר ללמוד מתהליכים במקומות אחרים, אז כדאי. שתי הערות נוספות הן בהקשר של חופש הביטוי. האחד, התהליכים בתחום חופש הביטוי התרבותי הם גם נושאים שאני עוסקת בהם פה במכון, ואני שמחה על האפשרות הזאת. אנחנו כולנו מכירים את ההתקפה על חופש הביטוי התרבותי. המונחים של נאמנות בתרבות, של חופש מימון, הם מונחים שבאים, משקפים סוג מסוים של חשיבה שדומה להקשרים ששמענו אותם מתוארים על התהליכים בהונגריה ופולין, שעניינם בסימון של טריטוריות של שיח לגיטימי ושיח לא לגיטימי, בהתאם לגישות פוליטיות, של ערכים לגיטימיים ולא לגיטימיים, של סימון שיח
אומנותי כשיח בוגדני, אם הוא לא מתיישב עם הערכים. בהקשר הזה אני כן מציעה לראות גם את התהליכים בפולין והונגריה, מכיוון שאני יודעת שתהליכים דומים קורים שם בשנים האחרונות. בפולין רק לפני חודשיים היה סיכום של מומחית זכויות אדם מטעם האום שביקרה והזהירה מפני שחיקה בחופש הביטוי התרבותי ובזכות לתרבות בפולין, מפני פגיעה במרחב התרבותי התוסס וקידום מה שהיא כינתה הנדסה תרבותית. היא מציינת את העובדה המטרידה שאומנות אשר אינה עולה בקנה אחד עם עמדות השלטון והקונסנזוס, ישמע לכם אולי מוכר, מוגדרות כאנטי פולניות. עולם התיאטרון הפולני חווה בשנים האחרונות הגבלות רבות, מינויים של מנהלים במעורבות ממשלתית, הגבלות על מימון ומחזאות מסוגים מסוימים שהיא ביקורתית, גם זה אולי משהו שמוכר לנו מרעיונות שמועלים בשיח הישראלי. הנדסה תרבותית אפשר למצוא גם בהונגריה. גוף בשם האקדמיה ההונגרית לאומנות קיבל מעמד בחוקה שקבע אורבן, אותה חוקה חדשה שהזכרת, ובין מטרותיה לשמר את ערכי התרבותיים של הונגריה, הוכפפו לאקדמיה הזאת שורה של מוסדות תרבות הונגריים, והמשאבים הציבוריים בעצם מועברים דרך האקדמיה ובניהול ריכוזי ואידיאולוגי לאותם גופים. מה אפשר ללמוד מזה על מה שאולי יכולים להיות רעיונות שיעלו גם בישראל? זאת שאלה. בעניין החופש האקדמי, נדמה לי שחשוב לבדוק את מעמדם של המוסדות שאמורים להיות מוסדות חיץ בין עולם האקדמיה והממשלה. ישראל במשך השנים ביססה את מעמדם של המועצה להשכלה גבוהה וות"ת כגופים שהממשלה גם הכירה בשנת 77 עוד בחשיבות היותם גופים חוצצים על מנת לאפשר את חלוקת המשאבים על ידי ות"ת באופן שייצור אי תלות של האוניברסיטאות, והמועצה להשכלה גבוהה כמובן גם מוקמת בחקיקה עוד משנות ה-50 כתאגיד סטטוטורי. מה קורה בעצם בשנים האחרונות? אני חושבת שחשוב לשים לב, יש שחיקה מאוד גדולה באי התלות של המועצה להשכלה גבוהה וות"ת, יש ירידה במעמד החברים המתמנים לגופים האלה, ככל שהם חלשים יותר ועם מעמד נמוך יותר במערכת ההשכלה הגבוהה, גם האפשרות להפעיל עליהם לחצים פוליטיים או האפשרות שלהם להתנגד יותר קטנה. אנחנו רואים את השיח מסביב להחלטות מסוימות שככל הנראה מתקבלות גם אגב לחצים פוליטיים שמופעלים. רק לאחרונה היה פרסום מאוד מטריד על אופן קבלת החלטות של בוות"ת, ויש דוח על המשילות במערכת ההשכלה הגבוהה שדומה במובנים מסוימים למדריך הייעוץ המשפטי לממשלה, שגם הוא ביקש ליצור איזושהי הבחנה בין שאלות של מדיניות והיומיום השוטף של המוסדות, ולהבטיח את היכולת של המל"ג במבנה מחודש להיות חסינה מהתערבות תוך יכולת של קובעי המדיניות להשפיע ברמת מדיניות העל. הדוח הזה נגנז, הצעות החקיקה שלו נגנזו, זאת אומרת צריך גם להסתכל על חקיקה שלא מקודמת ולא רק על חקיקה שמקודמת. בעניין ההשכלה הגבוהה יש גם איום גדול לטעמי על החופש האקדמי באופן שוטף, לא רק בהתערבות במועצה להשכלה גבוהה, אלא גם במה שנקרא חוק זכויות הסטודנט, שיש לו איזושהי זיקה לגישה פופוליסטית כלפי החופש האקדמי, וגישה שבה לסטודנטים יש גם לא רק זכויות צרכניות, כמו שנשמע חוק זכויות הסטודנט, אלא גם מעמד מתערב בחופש האקדמי. עד כאן ההערות שהכנתי. ניסיתי להגיד אותה מהר, מקווה שזה היה מהר מדי. תודה רבה, חסכת לנו דקות משמעותיות. אנחנו נעבור עכשיו להתמקד בנושא האיומים על החברה האזרחית. פרופסור ג'רלד שטיינברג, נשיא המכון לחקר ארגונים לא ממשלתיים, בבקשה. כובע של פרופסור למדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן. נכון. כי יש לי כמה הערות אקדמיות, מחקריות, בעצם כל הדיון. אז תודה רבה, אני אדלג על התודות והחשיבות לארגן דיון כזה, כי הזמן רץ. יש לי שלושה דברים, שלושה נקודות שאני רוצה להתייחס אליהם. א', כמה הערות על המחקר שקראתי ועכשיו שמעתי את מה שקראתי, ואני חושב שזה דיון חשוב, התחלת דיון חשוב, זה כמו הצעת חוק, שאני מקווה שעד שזה מגיע למלאה, אולי אפשר להכניס כמה דברים.
קודם כל, אני מודה, אני לא איש משפטים, אני רואה אדווקט פרופסור משפטים וכל לפניי, ויש לי נטייה לראות את המשפטיזציה של הפוליטיקה, של החברה, ואני חושב שזה קצת צריך להיזהר. אני שמח מאוד שפרופסור אבינרי פתח את הדיון, הנקודות שלו שנוגעות בעיקר לתהליכים חברתיים, פוליטיים, כלכליים מאוד חשובים, ופולין והונגריה זה לא ישראל. יש עוד מדינות שיש להם מגבלות לכאורה על דמוקרטיה, חקיקת חוק, שנמצאות באותן קופסאות. הודו למשל, אירלנד למשל, בשני מדינות, תכף אני אתייחס לסוגיות של חברה אזרחית. בהודו אסור לקבל מימון לעמותה, אלא אם הממשלה נותנת אישור. ויש בזה הרבה סיבות תרבותיות, היסטוריות, קשורות לדת וניסיון להשתמש בתומות של מוסדות נוצריות, ללחוץ על האוכלוסייה, להמר את הדת וכו'. אז זה מאוד מאוד מרכזי בהודו. ואני חושב שזה גם נותן פן. זאת אומרת, ההיבט התרבותי, ההיסטורי, הפוליטי מאוד חשוב, ומזרח אירופה, יש את ההיסטוריה של מזרח אירופה. לא מדובר אך ורק בסוגיות של חופש דמוקרטי, הליברליזם. זה גם קשור מאוד לריבונות, וזה השיח שאני שומע בכל אני באמצע המחקר שאני עוקב, משתדל לעקוב אחרי התהליכים שקשורים לחקיקה בתחום החברה האזרחית ב-20 מדינות, ורואים שוב ושוב עניין של זהות הלאומית, זהות ההיסטורית, וניסיון חיצוני להשתלט, להשפיע. גם השאלה של ריבונות. מי בעצם אנחנו? מי קובע בשבילנו? במדינות שיש בו תחושה, אפשר לה, תחושה זה סובייקטיבי, אבל אם מסתכלים במספרים, רואים מאות מיליוני שקלים כל שנה, ממדינות חיצוניות, מדינות זרות, שהם בעצם משתדלים להשתלט על החברה האזרחית, זאת בעיה. זו בעיה, זה איום לריבונות. אני כתבתי על זה מאמר, הבאתי רק אותי אחד, אבל אני אשמח שנכנס לזה לעומק. זה איום רציני, וצריכים לקחת בחשבון. אם מדלגים על זה, אם מתעלמים על זה, אז זה הופך להיות מאמר שרואים מההתחלה מה המטרה שלו. זה לא מחקר שבו בודק את כל ההיבטים הכללים. אני גם חושד בכל האינדקסים האלה, רמת הדמוקרטיה. פעם חקרתי את Freedom House בעומק, ונסתבר שהפרק על ישראל נכתב בעיקר על ידי עמותה שמזוהה עם קרן מסוים, ויש לו את הדעות שלהם, ויש לה אינטרס לדרג כמו שהם מדרגים, והיה זה שערויה קטנה, אבל הבעיה שזה מאוד סובייקטיבי, זה תלוי במי כותב את זה, אז אני הייתי אומר להיזהר מזה, ולהכניס את כל האלמנטים האלה בדיון יותר עמוק. לגבי באופן ספציפי, החברה האזרחית והסיסמה שאנחנו שומעים הרבה על הצמצום המרחב של החברה האזרחית וכו', ואני לפעמים נמצא בראש הרשימה של הנאשמים בישראל, יש פוסטר, יש סדרת מאמרים שפורסם על ידי כתב עת שוודי, ממשלתי, שיש כזה תמונה, הייתי צריך להביא את השקף, זה תמונה שבו אני באמצע, ויש את, איך אומרים, ספיידר ווב בעברית, הכביש, שקשורים לנתניהו, לטראמפ, אני באמצע, וזה מסגרת ממשלתית שוודית, כן, זהו, ושאלתי מאיפה זה מגיע, או יש לנו יועצים ישראלים שעזרו לנו למפות את הרשת הזאת. אז אוקיי, אז כמה זה רציני, כל הוויכוח הזה. אם מתבססים על הצעות חוק שלא עוברים את התהליך, ואנחנו רואים בגרף של עורך דין נזרי על העלייה במספר הצעות חוק, אנחנו גם מכירים, שוב, אני חושב נקודה רביעית או חמישית של פרופסור אבינרי, לגבי הפוליטיקה של ימינו, שוק הדעות שמתקיים בתוך הניידים, בתוך הטוויטר והפייסבוק וכו', וכדי על מנת לקבל כותרות, לא חשוב אם זה בנושא של צמצום המרחב הציבורי בזה, או בחוקים שקשורים לבית המשפט, או הצעות
להכפיל את התקציב לכל מיני קבוצות נזקקות. זה פופוליסטי, ועל זה נדבר בצורת השוריים, צוריים, אבל יש לזה בסיס בתוך הדמוקרטיה עצמו שצריכים להתייחס אליו, ולא פשוט להגיד, זה עוד התקפה על הדמוקרטיה. זה תופעה שקורה, זה, במקרה הזה זה לא רק תופעות פוליטיות וחברתיות ואחרות, אלא גם כן טכנולוגיות. להתעלם ולהגיד, אוי, זה נורא, זה לא פותר את הבעיה, צריכים להתייחס לזה. ולכן אני לא הייתי מבסס מחקר, וגם לא הייתי מגיע לאיזשהו מסקנות לגבי האיום לדמוקרטיה, על בסיס של הצעות חוק לתחום זה או אחר, שלא עוברים אפילו את הדיון הראשון בממשלה, ומקסימום ההצבעה הראשונה בכנסת. זה חלק מהתהליך בכל מיני כיוונים. וזה מספיק בסוגיה הזאת. אני כן חוזר לעניין של ההתמקדות במימון לארגונים פוליטיים, חברה אזרחית של מדינות חיצוניות. בישראל, לפי המספרים, המחקרים זה מאוד בולט, שישראל נמצאת הרבה מעל ומעבר מבחינת המטרות, המדינות שבו המדינות האירופיות משקיעות את הכסף תחת הכותרת של ה-NGO, תחת הכותרת של זכויות האדם, זה פי שלוש מהמספר שתיים ברשימה שזה קולומביה. והכל לא שקוף, אין שום מסמך. שמאיחוד האירופי, ואני ניסיתי דרך התהליך המשפטי, והבית המשפט החליט לא לדון בתביעה שלי, אבל גם במדינות פינלנד בצפון עד ספרד בדרום, כל התהליכים האלה שעל סמך הם מחליטים לתקצב ארגונים ישראלים בסכומים גדולים כל שנה, הם סודים ביותר, לא ארגונים ישראלים, גם ארגונים פלסטינאים, הכל סודי ביותר. אז אם יש דמוקרטיה ואין שקיפות בתהליך המייל, אז מה יש לנו? וזה מעניין שאלה שרואים את עצמם כאבירי הדמוקרטיה, מתעלמים לחלוטין מהסוגיה הזאת. הייתי חושב שהם היו, מוטה, תבוא איתי ותתבע את אחד מהמדינות להוציא מהארכיונים זכות הציבור לדעת, אז מה, מי מקבל את ההחלטות? נסתבר, ואני לא נכנס כל הפרטים, שלפעמים השרים והמנכ"לים וסגני מנכ"לים וכו', הם לא יודעים בכלל לאן הולך הכסף. הכל תחת הכותרת תמיכה בזכויות אדם, בשטחים הפלסטינים הכבושים, חותמים על זה, ואז כל הארגונים מקבלים את הכספים, ואז מופתעים לדעת שיש שם ארגוני של החזית העממית, ארגוני טרור, ומשתמשים בכסף בזה, בכסף כזה, וזה בעייתי, זה גם עניין של ריבונות. אני חושב הנושא של ריבונות יותר אקוטי בישראל, כי ציונים שאנחנו רוצים להקים את החברה היהודית לחזרה דמוקרטי יהודי אחרי 2000 שנה בגלות, והנה באים עוד סוג של אימפריאליזם שמחליט שהם יודעים יותר טוב מה טוב לנו ואיך לנווט את החברה האזרחית ואת התהליכים הפוליטיים, במיוחד בנושאים רגישים ביותר, הגבולות אחרי 67. יש למדינות אירופיות דעה מסוימת, זה משתלב עם קבוצה מסוימת בישראל, בקצה המפה הפוליטית, ואז משתמשים בכספים כדי להגביר את העוצמה. בעיקר מה שקורה זה מגביר את השסעים בתוך החברה. הכסף שהולך בעיקר הולך לגורמים שמגבירים את הכיתוב בחברה. זה בוודאי סכנה לדמוקרטיה, וזה צריך לדון בזה ולראות. תורם פרטי זה בהחלט סוגיה לדיון, אבל זה דיון אחר. כי, רגע, אם אתם רוצים לדבר על סורוס, אני אשמח. רגע, לא, אנחנו לא פותחים. אוקיי, אז אולי תן לי לגמור את מה שאני אומר, ותשאל את זה בשאלה, זו שאלה בהחלט במקום. ויש תשובה במקום. בסוף אנחנו ננסה להשאיר כמה דקות השאלות. גם הטקטיות שמשתמשים כדי למנוע דיון ציבורי, הן בהחלט טקטיות של בריונים, שההשתקה, שרואים את זה בכל מיני צורות, הקרן רוזה לוקסמבורג, גרמני, מממן עכשיו, הם גם קשורים לקרוי הקביש הזה, השוודים, עם כל מיני טענות שכל כך מגוחכות, ומצטטים אותם כאילו שהן נכונות, אז זה
זה חלק מהבריונות שגם קיים על מנת להשתיק ביקורת. דמוקרטיה לא יכולה להתקיים על ידי גורמים שטוענים שהם רוצים להגן לדמוקרטיה ומשתמשים בכלים האלה להשתקת הביקורת. בסוף אני רוצה קצת להרחיב את הראייה. אני מציע גם כן לקרוא את המאמר החדש של אשר כהן, היבט הפוליטי. אשר כהן כתב על מות הדמוקרטיה, הטענות שדמוקרטיה כבר מתה מאז 67, שחוזר לעצמו, מדבר, אני לא צריך לטענה ברורה, שאליטות שאינם, שלטון רוצים לחזור, אלה שאין להם את אותה רמה של עוצמה כמו שהיה להם לפני 67, רוצים את אותם עוצמה, כדי ללקות את, את האויבים שלהם, האידיאולוגיים, הפוליטיים ואחרים, זה אינטרסים. ולכן אנחנו שומעים את אותם טענות מ-77 בצורות שונות. צריכים להתייחס לזה, אני חושב, שהצורה של הוויכוח, לצעוק זאב זאב, מ-67 עליות וירידות, זה לא כל כך תורם דיון מהותי. לעשות דילגיטימציה נגד הימין, זה הציטוט של של אשר כהן, אחרי כישלון בקלפי, זה לא סוג של דמוקרטיה, זה ניסיון לחזור לשלטון כדי להפעיל את אותם צורה של כוח. אז הדברים האלה, אני חושב שצריכים להיות חלק מהדיון. אני חושב שזה מאוד חשוב שכאן התחלנו את ההתמודדות עם זה, ואני חושב שזה חשוב שגם כן יש דעות שונות שקיבלו את האפשרות להציג את תפיסת עולם ואת הניתוחים שלהם, זה לא כפיש אחד סטרי. ואני חושב שבעיקר אני מגדיר את עצמי כליברלי, גדלתי במסגרת ליברלי בברקלי בשנות ה-60, ומה שראיתי אז אני עדיין רואה בהרבה מקומות כמו גם בארץ עכשיו. ליברלים, אלה שקוראים את עצמם ליברלים, שמביאים את הדגל של ליברליזם, פרוגרסיביות וכו', שמתנהגים בצורה אנטיתזה לחלוטין, שאין סבלנות, אין, לא מוכנים לשמוע דעות שונות, שתומכים שזה נוח להם, ויכוחים עם דיפלומטים אירופים, שתומכים שעושים מסחר באיראן ומתעלמים מהדיכוי המסיבי וכל הדיבורים על הג'נוסייד, כי זה נוח להם. והם אומרים, אנחנו, המדיניות החוץ שלנו בנויה סביב נורמות ליברליות פרוגרסיביות. אז מזה יוצאים מאוד ציניקנים כלפי כל המפעל הזה שנקרא ליברליזם ודמוקרטיה, וצריכים לתקן את זה. אני חושב שזה מאוד חשוב גם קודם כל להיכנס פנימה לפני שיוצאים החוצה. תודה רבה. מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן החדשה, בבקשה. תודה רבה. אז אני לא אחסוך בתודות, כי אני חושב שהן רלוונטיות מאוד. רגע, זה לא לחוץ. אז אני אמרתי שאני לא אחסוך בתודות, אני מרגיש להודות על עצם הדיון הזה הוא מאוד חשוב, אני חושב שגם הפרספקטיבה הרחבה היא רלוונטית, אני חושב שההבנה שיש פה טרנד פה שהוא מעבר למה שקורה במדינת ישראל הוא מחויב המציאות, כי כפי שאני גם אציין בהמשך, אנחנו רואים למידה של המדינות האלה אלו מאלה, ומאפיינים שקורים קודם בארץ, עוברים אחר כך לחוקים או להצעות חוק בהונגריה, וההפך הוא נכון, ואני חושב שזה דבר מאוד רלוונטי, ואם אנחנו רוצים ללמוד את הנושא, אנחנו חייבים את המרחב המשוואתי, ואנחנו בקרן מקיימים אותו כבר מעל שנה כדי להבין בהקשר שלנו. אני רוצה להגיד מספר דברים בקשר לעניין של חברה אזרחית בכלל. בניגוד לשומרי הסף האחרים, ואני חושב שלשים את החברה האזרחית יחד עם יתר שומרי הסף, זה דבר מאוד רלוונטי לדיון, החברה האזרחית היא אלמנט חלש יחסית. זאת אומרת, המקום שבו בית המשפט ברור מקומו, ברורה מקומה של התקשורת, החברה האזרחית נתפסת ברמה הציבורית כי לא ברור בדיוק מה התפקיד שלה. מי שם אותם שם לבטא תפיסות ציבוריות? וההבנה שמקומה של חברה האזרחית היא בדיוק זה. קבוצות אנשים שמתאגדות לטובת רעיון מסוים, עולם ערכים מסוים, שאמור בבסיסו לאתגר את הממשלה ואת המערכת השלטונית, זה דבר שהוא לא נמצא בבסיס הרעיון. חברה אזרחית, התפקיד שלה ייגמר ביום שהיא תפסיק לבקר את המערכת השלטונית. היא לא מחויבת רק לבקר אותו, היא יכולה לתת אותנו כדוגמה בתור ארגון שבמקומות מסוימים, צורך העניין, במרחבים של צדק חברתי,
דיור ציבורי, עניינים של צדק חלוקתי, עובדים בצורה מאוד אדוקה עם הממשלה, ומצד שני במקומות אחרים, בוודאי בסוגיות שקשורות לכיבוש, סוגיות שקשורות לזכויות אדם וכולי, יש לנו ביקורת על הממשלה. והדבר הזה חייב להיות בבסיס הדיון, ואני חושב שדברים שהתייחסו אליהם הם קריטיים. נעשה בלבול מונחים לגבי מהי נאמנות למדינה ומהי נאמנות לממשלה. הדיון הפך להיות מסוגיה של מהי המדינה ומהי הממשלה, וזה הפך להיות בעצם אותו מושג. ונוסף על כך, אי הסכמה הפכה להיות בגידה. ואני מצטרף לדברים של גם פרופסור אבינרי וגם סטיינברג בנושא של, כמובן, של הסוגיה של הכיבוש הישראלי בשטחים, שזה סוגיה הבוערת ביותר בדיון הפוליטי בישראל. היא הופכת להיות הרבה יותר קשה, כי כמובן ביקורת בתחום הזה היא קשה יותר, ואפשר מי שמסומן כלא מסכים עם מדיניות הממשלה לגבי מה שקורה בשטחים, הוא מסומן באופן אוטומטי כבוגד, וזו הסכנה המהותית למה שקורה פה. אני רוצה, הייתה הרבה התייחסות לסוגיית החקיקה. סוגיית החקיקה, כמובן, הדבר המשמעותי בסופו של דבר, בעיקר שהיא עוברת, אבל אני לא חושב שאפשר להסיר את החשיבות או את האיום שעצם הדיון בחקיקה מקיים. יש לי פה, אני פשוט מקוצר הזמן לא אפרט חוקים, אבל גם הטרמינולוגיה ביחס לחקיקה וכל מסע הרדיפה שמקדים אותה, הוא בעצם עצם העניין. אני לא אתפלא, וזה פוגע בנו כארגונים, גם המכון הישראלי לדמוקרטיה, גם שתיל, גם האגודה לזכויות האזרח, הרבה פעמים מגיעים למצב שאומרים, וואו, הורדנו את הלהבות, והחוק הזה לא נראה כפי שהוא התחיל. אני רוצה אולי להציע פה הצעה, שהחוק הזה לא היה אמור להסתיים כפי שהוא התחיל, אלא נועד בכוונה לייצר דה-לגיטימציה בשיח לאותם אלה שמתכוונים לסיים. אז אם יש לנו את חוק העמותות, שאמור בהתחלה לסמן את כל הבוגדים, אחרי זה הוא עובר בסופו של דבר, בסוף המייל שלי יהיה כתוב, לא שלי, הקרן החדשה לישראל לא נתמכת על ידי מדינות כמעט בכלל, אבל שאותם ארגונים שאנחנו תומכים בהם, יהיה כתוב בסוף, נתמך על ידי מדינות זרות. אבל כל התהליך בדרך, הוא זה שיצר בסופו של דבר, שברור לנו מי הבוגד. אני יודע שבקשר אליי, ופרופסור סטיינברג הזכיר את הטוויטר, כל הזמן אומרים, הקרן החדשה לישראל ממומנת על ידי ממשלות זרות. לא היא. אותם, מי הקרן החדשה לישראל נתמכת על ידי מי? על ידי יהודים ליברליים במשך 40 שנה. מה השתנה דרך אגב? 40 שנה עובד הארגון הזה פה בחברה הישראלית, שנים ארוכות עם ממשלות שונות, עם דמויות שונות בתפקידים שונים, ופתאום בעשר השנים האחרונות פתאום סומנה כמערכת של בגידה. השינוי כנראה לא במאפייני הפעולה של הקרן, אלא במאפייני התפיסה של השלטון ביחס לביקורת, וזה דבר שהוא מאוד חשוב להבין. אז תהליך החקיקה הוא חשוב בגלל התוצאות שלו, וגם, אבל בעיקר בגלל התהליכים שהוא מעביר את הציבור. אנחנו יכולים לתת קצת דוגמאות. החוק שלכאורה נועד למנוע מארגונים שפועלים נגד צה"ל מלהיכנס לבתי ספר, הפך להיות בפי הפוליטיקאי חוק שוברים שתיקה. זאת אומרת, ברור כבר בעצם ההנחת היסוד של אותו מחוקק, מי הוא זה שפוגע בצה"ל. בעיניי, אחרים פוגעים בצה"ל, לצורך העניין אלה שמפעילים אלימות כלפי צה"ל בשטחים הכבושים, הם אלה שפוגעים בצה"ל, הלכה למעשה. אבל כשהמחוקק משתמש בטרמינולוגיה הזאת, הוא מייצר מציאות ציבורית, והיא מאוד מאוד מסוכנת, וזה לא רק המחוקק, זו גם התקשורת ויתר הגורמים שקשורים בעניין הזה. רוצה להתייחס בסיום לעוד שלוש נקודות. מעבר לשלטון יש מערכת חדשה שאנחנו רואים אותה גם בהונגריה, גם בפולין וגם בישראל, שנקראת גונגוז, Government Organized Non-Governmental Organizations. זו תופעה שהיא תופעה מאוד מאוד מורכבת, כי ארגונים שלכאורה נתפסים כארגוני חברה אזרחית קלאסית, מופעלים בפועל על ידי הממשלה. אנחנו יכולים להצביע על כמה כאלה שהיום אנחנו יודעים את הקישור המימוני שלהם ביחס לממשלה, ואת הפעולה הראשונה שאותו ארגון יעשה, תמשיך הממשלה כאילו מתוך רצון אזרחי תמים. אנחנו מכירים את זה, וזה חלק מאותם מנגנוני רדיפה שקורים פה, ואנחנו רואים את זה. דבר ראשון, השיח בנושא השקיפות. השקיפות באופן תמידי מופנה כלפי צד אחד פוליטי, הדרישה לשקיפות. אנחנו רואים שב-2018, רק עכשיו, יוזמה של השרה שקד העלתה את סכום החיסיון לתרומה פרטית בישראל מ-20,000 שקל ל-100,000 ש"ח.
מדוע, האם תרומה של גורם אוונגליסטי כזה או אחר בארצות הברית, שמנסה להשפיע בתפיסתו הדתית על מה שקורה בישראל, פחות זקוקה לשקיפות מאשר מדינה כזו או אחרת שתהליכי קבלת ההחלטות שלה ברורים ועולם הערכים שלה ברור, בטח בנושא שהוא קונפליקט בינלאומי, או אנחנו יכולים לקחת גורמים שתורמים לעמותות כאלה ואחרות מאיי הבתולה או מכל מיני מקורות מס לא ברורים. גם זה נמצא תחת אותו חיסיון של תרומה פרטית, ועל זה אין שום דיון, והמטרה היא ברורה, ההצבעה היא פוליטית, כי אחרת אותם מנגנונים שעושים תחקירי שקיפות, היו עושים תחקירי שקיפות לאורך כל המפה הפוליטית, ולא היו מתמקדים לתפיסה פוליטית מסוימת. נקודה אחרונה וקריטית, סוגיית הצ'ילינג אפקט וההשפעה של הדבר הזה על החברה האזרחית. אני יכול לומר את זה מכלי ראשון, ביחס אליי וביחס לארגונים אחרים. הפחד והמתקפות שמגיעות מהגורמים הבכירים ביותר בממשלה נגדנו, יוצרות אצלנו חשיבה של שגורמת כמה וכמה פעמים, האם לומר או לא לומר, האם להיאבק או לא להיאבק, האם להשמיע קול אחר או לא להשמיע קול אחר, כי מהו המחיר שהעובדים שלנו, המשפחות שלנו, אנחנו בעצמנו הולכים לשלם על מתקפה שמגיעה מארגון חברה אזרחית, שזה תפקידו לבקר את הממשלה, לבין גורם ממשלתי שתוקף ארגון חברה אזרחית, שלא נהנה מאותן הגנות, לא משפטיות ולא חברתיות ולא ציבוריות, שנהנית מהם הממשלה. זה נושא קריטי, להבין שבין חברה אזרחית לבין גורמים בכירים בממשלה, אין מערכת יחסים שוויונית. אנחנו לא יושבים על, על, על אותו מנגנון שיש לו אותן הגנות. ולכן באופן אקטיבי אני אומר, הדבר הזה משפיע וגורם לנו לחשוב פעם אחת או פעמיים, לפני שאנחנו בכלל מתבטאים בסוגיות מסוימות. או... אז הנה אני אומר לך את זה באופן ברור, אז תראי לעצמך מה היו דעותיי אם הייתי אומר אותם באופן הרבה יותר ברור. ודבר שני אני אומר, ואת זה אפשר לראות גם בתקציבים, הרבה יותר משאבים של הארגונים שלנו היום מושקעים בהגנה פיזית עלינו. דיבר הפרופסור סטיינברג על הרשתות החברתיות ועל ההשפעה שלהם, אני אומר את זה באופן ברור, מי שהגיע לקרן החדשה לישראל כדוגמה לפני 5 שנים וראה דלת זכוכית, יראה היום דלת מבוטנת כזו עם שומר בכניסה. וזה לא מגיע מתוך זה שאנחנו פרנואידים, אלא מתוך זה שמגיעים טלפונים ומגיעים איומים, ואחרי כל תקיפה כזאת של ארגון כזה או אחר, אחרי הארגונים הללו, הם צריכים להיות בסיטואציה שהם מגנים על עצמם. ולכן, פחות דברים מושקעים היום בעשייה האזרחית קלאסית, ויותר דברים בעצם הגנה על הזכות שלנו. זאת אומרת, במקום שאני אדבר היום על הסוגיות שבהן אני עוסק בעצם מגן על הזכות שלי לדבר. הדוויכוח שלי הוא לא לעצם העניין, אלא עצם העניין שמותר לי להביע את עמדתי בלי לסמן את עצמי כבוגד. אני רוצה לשים נקודה אחרונה בנושא מה שהיה בהונגריה ומה שעתיד להיות בישראל, ואני חושב שזה נורת אזהרה לכולנו. באפריל האחרון שהקרן הותקפה באופן מסיבי על ידי ראש הממשלה, היו גם בחירות בהונגריה, ושם ראינו דברים כמו הקלטות של פעילי זכויות אדם שהוצאו מהקשרם ועשו בהם שימוש בקמפייני בחירות. ראינו שם פעילי זכויות אדם שעומדים בלב הקמפיין הפוליטי של אורבן כהנאשמים או כהבוגדים במדינה, ואנחנו ראינו אותם מאפיינים אחר כך קוראים פה, גם ביחס לכלי התקשורת וגם ביחס לארגוני חברה אזרחית, שתולים למיניהם וכולי. אני בעצמי זכיתי להיות מוקלט, ואחר כך ראש הממשלה פרסם את ההקלטה הזו בעמוד הפייסבוק שלו, וההשלכות האלה הן ברורות. המציאות הזאת היא הופכת להיות מסוכנת יותר, ראינו את זה בבחירות המוניציפליות, רעיון שלא התקיים מעולם ביני ובין עיתונאי הארץ אורי בלאו, שמעולם לא דיברתי איתו בחיים שלי, מעולם לא דיברתי איתו, הופץ פתאום בבחירות בבית שמש, לכאורה תמכנו אנחנו באליזה בלוך, לא קרה מעולם, זאת אומרת פייק ניוז קלאסי, זאת אומרת יצירת מציאות מדומה, יותר מזה קרה בירושלים וכו', ואנחנו מזהים את הבחירות הקרובות כמרחב שהדבר הזה הולך להתעצם בו, הולך להיות אלים ביותר ואגרסיבי יותר, ואנחנו כמי שאסור לנו להיות מעורבים בצורה הזאת בבחירות, לא נוכל להשיב לזה גם באותה מטבע, וזו סכנה שאני מוכרח לשים על השולחן. תודה רבה. נווה דרומי עומדת בראש ארגון זכויות אדם כחול לבן של המכון לאסטרטגיה ציונית.
ופובליציסטית בעיתון הארץ. בבקשה. רק ככה להגיד משהו למיקי. רגע, מיקי, רק אם תוכל להפנות לה את המיקרופון. רק ככה משהו קטן למיקי, אני לא חושבת שהתדמית של הקרן, שהקרן היא זאת שנרדפת, או שהיא זאת, אמרו שיש עליה ביקורת, ושהימין מבקר אותה השכם והערב, אבל זה הסיבה שבעשור האחרון היא מושכת כזאת אש, זה חלק מהארגונים שאתם תומכים בהם. תמכו בהם הרבה הכל. שנה. אבל משהו בהתנהלות שלהם השתנה. שוברים שתיקה קיימים כמה? 12 שנה? זה העשור שאתה מדבר עליו. זה בדיוק הזמן הזה. ככה, הכנתי לי איזה משהו, אבל התייחסו אליו לאורך הזמן, אז אני לקחתי כמה נקודות ואני אתייחס עליהן בקצרה. פרופסור קרמניצר התחיל עם זה, ואחרי זה פרופסור שטיינברג ממשיך עם זה, שיש משהו בכותרת של הדיון הזה, בנושא שלשמו התכנסנו, שהוא בא לחסות על משהו שהוא הרבה יותר מהותי, הרבה פחות, נקרא לזה, פומפוזי, ובסופו של דבר עזבו רגע את פולין והונגריה, התכנסנו לפה בשביל לדבר על דברים שעוברים על החברה הישראלית, על הממשלה בישראל, ועל הדעות השונות שיש בתחומים האלה. באנו לפה לדבר על מה הציבור והחברה הישראלית חושבים, על בית המשפט, על חופש הביטוי בתקשורת, ועל החברה האזרחית. פולין והונגריה, בעיניי זאת השוואה שהיא, כבר אמרו את זה בעבר, מדובר בשתי מדינות, עד לא מזמן קומוניסטיות, פתאום יש איזשהו פיק, לא רק בפולין והונגריה, אבל בעוד מדינות באירופה שהימין עולה בהם, קל מאוד לרצות להשוות את זה. ההשוואה לדעתי היא חוטאת מהמציאות. אני חושבת שחשוב להוריד את זה למציאות ולהגיד ששוב, הרעיון של פולין והונגריה פחות רלוונטי, מה שחשוב פה זה החברה הישראלית ולשם זה התכנסנו. אני חושבת שיש פה בעיקר איזשהו פער בין מה שמתארים חלקים לגבי סתימת הפיות. איזושהי היסטריה או פאניקה של חוסר יכולת מוחלטת לבקר את השלטון, לצאת נגד השלטון, ולדעתי זה מה שמתחיל, זה הבסיס של חוסר ההסכמה והחוסר לראות את הדברים באותה עין, כי בסופו של דבר יש דברים שאפשר להסכים עליהם. אני מסכימה עם פרופסור יובל שני, שלמשל בהונגריה ובפולין, כשהאוניברסיטה לא יכולה למנות בעצמה דיקנים, והמדינה הזאת שהוא עשה זאת, זה בוודאות לא צריך לקרות, לא ככה אמורה להתנהל דמוקרטיה. עם זאת, כאשר מדינה היא זאת שמממנת את אותו מוסד, או כאשר משרד התרבות מממן דברים שהם תרבותיים, אז כן יש לו אמירה. אז מי דיבר פה על חוק נאמנות בתרבות? עדנה. אני מסכימה איתך, יש בזה משהו שהוא בעייתי, יש בזה משהו ששר תרבות מכנס איזושהי ועדה והיא זו שמחליטה מה תרבותי ומה לא. אך יש בעיה כשברגע שהמדינה הזאת שמעבירה כספים, זה פותח פתח לאותן בעיות, ומה שבעצם אני מציעה זה להסתכל על מה שהעליתם, על בית המשפט, על החברה האזרחית ועל התקשורת, פשוט להציע לכם מבט, זווית ראייה שונה, של מי שלא מרגיש את ההיסטריה ואת סתימת הפיות, שקט הדמוקרטי הוא ממש כאן מעבר לפינה, ועוד מעט נראה פה את החוליות של מוסליני הולכות ברחוב. הוא נמצא פה עכשיו, קרה בדיוק החוליות של מוסליני נמצאות פה. אני גם רוצה לקחת את זה, בכלל ללכת אחורה, פרופסור אבינרי, אם אני לא טועה, אני רואה שהוא לא פה, דיבר על 67, ורז נזרי הזכיר את מני מאוטנר, שבעצם התחיל את זה ב-77. ומני מאוטנר הוא לא שופט, אבל הוא מתאר מציאות שאני חשה אותה עד היום, ולדעתי היא מתחברת למה שדיברנו פה על החברה האזרחית, של בעצם עליית ברגין, ואז המשבר התרבותי, החברתי, ממש תחושת אובדן, שפשטה פה בחברה הישראלית. בספר של מאוטנר יש שם ציטוטים של אנשים גדולים שמתארים איך הם חששו שבאמת יבואו חוליות של ברגין, יוצאו אותן מהמיטות, ירחו אותם למרטפים ויחקרו אותם שם במחשכים על דעתם הפוליטית. בעצם תחושת האובדן הזאת של הנה גזלו ממני את הדמוקרטיה וממש שמטו את
המציאות מתחתיי פשטה בהם וממשיכה מאז, ואנחנו רואים את הרצון הזה של בעצם לבוא ולהציל את הדמוקרטיה הישראלית מאז ועד היום. אם אז הרצון היה להציל את הדמוקרטיה הישראלית מברגין, מהימין וקבוצות השוליים שעלו איתו, שזה החרדים, המזרחים וכדומה, אז אחרי זה היה הרצון להציל את השלום, זאת אומרת, השלום הוא זה שיציל אתנו את החברה הישראלית וצריך להציל אותו ולכן יש להילחם עליו, והיום חייבים להציל את הדמוקרטיה הישראלית, כי אם לא, מה? אך, זה כבר דיון אחר, שלום וכדומה ומה אתה מחשיב, אבל אנחנו לא ניכנס אליו, אבל אנחנו... אני בבני בגין אומר. אני חושבת, אני יודעת מה הוא חושב על זה, אני חושבת שבני בגין ואני גם לא נסכים על חלק מהדברים, אבל כמו שאני אגיד לך, מעניין מה גדי טאוב חושב על מה שאמרת, ולכן זה לא רלוונטי. לא, כי אתה אומר שבני בגין הוא מימין, והוא חושב שונה ממני, אז גדי טאוב ובן דור ימיני הם מהשמאל, והם חושבים שונה ממך, לגבי החברה האזרחית, לגבי בית המשפט. רגע, רגע, בואו נתמד. לא, לא, לא. גם גדי לא סתם. אבל בסדר, אני שמחה לראות שאנחנו סוף סוף נוגעים בגרביים של הדיון הזה, ואנחנו מוציאים את הכל החוצה, והלכנו מסביב, אבל... ארוחת צהריים. בסדר. אני במקור נעלה לי, סבא שלי היה אוכל ארוחת צהריים ב-11, אז אני כבר אחרי ארוחת צהריים שלי. אני חושבת שהמהות של הדיון היא בעצם זה. לאן החברה הישראלית הולכת בתחום של החברה האזרחית, חופש הביטוי של התקשורת, בית המשפט, והפער הוא פה. מה שחלקכם רואים כמתקפה על בית המשפט, אני רואה בעצם כייעול של בית המשפט. פרופסור אבינרי דיבר על המושג של אנחנו העם, שרוצה להגן על התרבות שלו. אבל מה שאני מרגישה זה בדיוק ההפך. שאותו עם שלרחו לו את התרבות ב-77, מתעקש להגן על התרבות הזאת עד היום, גם במחיר הדרת תרבות אחרת. ובעצם המאבק על בית המשפט והמאבק על החברה האזרחית והתקשורת הוא הרצון לגוון. אני חושבת שבית משפט חזק הוא משהו חיוני לדמוקרטיה הישראלית, אבל גם שקיפות חיונית לדמוקרטיה הישראלית, ולא יכול להיות שיש ועדת השתיים שבה הציבור לא יודע מה קורה, ולא יכול להיות שדיונים שונים לגבי מיון שופטים הם נעדרים או חסויים מפני הציבור. אנחנו רוצים דמוקרטיה חזקה, שקיפות, כנה לגבי מימון. אני כאזרחית שמציעה בבחירות אחת לשנה וחצי או אחת לארבע עוד מעט, אני רוצה לדעת למי אני מצביעה. אם בסוף אני מצביעה למישהו שתומך במדיניות מסוימת, ואז מגיעה מדינה אחרת ותורמת לטובת קידום מדיניות שונה ממה שאני הצבעתי לה, זכותי לדעת. זכותי לדעת איזה מדינה תומכת במדיניות ששונה מהמדיניות של הממשלה שאני הצבעתי עבורה. גם תורם פרטי? מה? אז בוא, אתה רוצה להיכנס לתחום של תורם הפרטי מול מדינות? אפשר לי... לא. אז בוא נדבר על השאלה, כי זה קל מאוד לזו... אני כן ולא. לא, אני לא אענה כן ולא. אני לא ארד למקומות שבהם רוצים לי תשובה אחת... תגידי, אז למה אנחנו תומכים בתנועה לחופש המידע ואף גורם מימין? אני לא יודעת, תשאל גורמים מימין שיש להם כספים שתורמים, אני לא יודעת. אבל אתה יכול לפתור את זה בשטויות, או כן ולא. לא, אני לא רוצה לשאול שאלה, כי אני שאלתי שאלה מאוד פשוטה, זה הכל. אני שואל אם דין אדם כדין מדינה, זה הכל. לא שאלתי שום דבר אחר. אז יפה, אז אמרתי, בוא ניכנס לזה, אפשר להיכנס לזה, ואז אני אגיד לך שיש הבדל בין אדם פרטי בעל מדיניות מסוימת לבין מדינה. שיש לה מדיניות מסוימת, שיש לה מעמד בכל מיני, בכל מיני מוסדות בעולם, שיש לה יחסים מדיניים עם מדינת ישראל. יש הבדל גדול, האם איזשהו תורם פרטי, יש לו יחסים עם משרדים ממשלתיים, עם מקבילים של משרדי ממשלה אחרים? כמובן שלא. ולכן גם השאלה הזו היא שאלה שטחית שאינה משרתת את הדיון שלנו כרגע. דבר נוסף. דיברנו פה הרבה על הנושא של, אנחנו, של אמון הציבור, אמון הציבור בתקשורת, אמון הציבור בבית המשפט ובחברה האזרחית. אני חושבת שהחברה האזרחית, ולדעתי זה דווקא טוב שיש ארגונים משמאל שהם חזקים ובועטים, זה מוכיח את חזקה של החברה האזרחית בישראל ואת הדמוקרטיה האזרחית. אני חושבת שזה נכון, אתם אולי תכעסו עליי, אבל אני חושבת שקוראים לביבי בוגד, או שקוראים לך בוגד, זה אמנם לא נעים. אבל זה חלק מחופש הביטוי, מותר שיקראו לביבי בוגד. זאת אומרת, חלק מחופש הביטוי, זאת אומרת, מה?
וזה לא הופך את זה לבסדר, אבל בחופש הביטוי, את לא יכולה לבוא ולומר שלמישהו אסור, את לא יכולה לבוא ולאסור על מילה מסוימת. מה עם חוק הנאצים? חוק על, על, למשל לקרוא למישהו נאצי. נו, היה את החוק הנאצי שלא רצו להעביר אותו, שלא רצו לקדם אותו בגלל חופש הביטוי, שרצו לשמור עליו. אז ברור שהמילה בוגד היא מסוכנת, והיא לא נעימה, והיא לא נכונה, והיא לא משקפת. אבל יש משהו ברצון לבוא ולקחת מאיתנו אפילו את היכולת הזאת, שהוא יש בו משתנים שהם לא נכונים. אבל אמון הציבור הוא לא נובע משם. אמון הציבור זה בעצם, אתם רואים את זה בתור ההצעות חוק שעלו, וההצעות חוק שעולות על ידי ח"כים שהן באמת בעיניי חלקן מגוחכות, הן אלה שפוגעות באמון הציבור. אבל אני רואה את זה אחרת. אני חושבת שאמון הציבור נשחק עוד לפני הצעות החוק, והצעות החוק שעולות, שהן לא נכונות, ואולי חלקן מגוחכות, הן משקפות את המשבר שיש בין אמון הציבור לבין אותן שלוש רגליים שאתם מציינים פה. התהליך הוא הפוך. וזהו בגדול, אני ככה, זה הדברים שרציתי להגיד, וחשוב לי כי אני רואה שיש פה איזה שקט סביב הדברים האחרונים של, של מה מותר להגיד ומה לא. אם אנחנו שואפים להיות חברה ליברלית, אתה רואה את עצמך ליברלי, וגם אני רואה את עצמי כליברלית, וכל אדם פה שיושב מימין או משמאל חושב שהוא הליברל האמיתי. ובמקום הזה שבו אתה רוצה להיות ליברל אמיתי, יש את המקום גם של חופש הביטוי, להגיד מה שאתה חושב. דיברת קודם על רבין בוגד, גם ביבי בוגד, וצעקו לו עוד הרבה פעמים ולא עשו מזה כזה סיפור. אז גם פה אמון הציבור נפגע. כי אמון הציבור נפגע כשרואים כשרבין קוראים לו בוגד, אז קמו ועשו כאן מאומה, ובצדק. אבל כשקוראים לזה... באמת? לא שמתי לב. לא ראיתי, לא הייתי כאן ב-23 שנים האחרונות. אז אני חושבת שגם, הנה דוגמה, הפער בין התגובה של איך שמגיבים כשקוראים לביבי בוגד, או איך שמגיבים כשקוראים לרבין בוגד, היא ההתחלה של הפגיעה באמון הציבור, היא הסיבה שבגללה לא מאמינים לחלק מהארגונים האזרחיים, וגם ארגונים אזרחיים, סליחה, אבל שוברים שתיקה, שהולכים ומשחירים ומגדפים ועושים דה-לגיטימציה נוראית. אבל את מבינה שהם מביעים עמדה שונה משלך, זה בדיוק הסיפור. הם לא, שנייה רגע. אני רוצה רגע להגיד רגע. התפיסה היא שיש משהו שנקרא גידוף והשחרה, ויש משהו שנתפס כעמדה לגיטימית בבסיס הדיון. התפיסה של שוברים שתיקה היא התפיסה שלהם של הישראליות, שהישראליות כפי שהם רואים אותה. הם מציגים עמדה שונה משלך, וככל שהדעה שלך לגיטימית, גם שלהם לגיטימית. זה בסיס הוויכוח. האם יש עמדה נכונה ועמדה שהיא איננה נכונה? בסיס הוויכוח שהם יוצאים לחוץ לארץ. גם אתה יוצא לחוץ לארץ. גם אתה מבוא את זה תהיה שלא יוצאת לחוץ לארץ? גם אתה יוצא לחוץ לארץ. אני רק רוצה, רגע. אני רק רוצה לענות לזה. רגע, חברים, אנחנו, יש לנו עוד שני דוברים, ואני בטוחה שירצו עוד תגובות וארוחת הצהריים. אני רק אענה לזה, כי מיקי עלה פה נקודה מעניינת. מה שאתה עושה זה בדיוק מה שאמרתי קודם. כי מה ששוברים שתיקה עושים, שוברים שתיקה אומרים, אנחנו רוצים את ישראל בצורה הזאת והזאת, כפי שאנחנו רואים אותה, על אפכם, על חמתכם, ועל חמתה של הדמוקרטיה הישראלית, ולכן נלך לכל מדינה שנרצה, לכל גוף שנרצה, נלך... רגע, מיקי, אנחנו חייבים... לכל מקום, כדי לגרום לזה שאותן מדינות ילכו ויכפו על ישראל את מה שאנחנו רואים כנכון לה. וזה הרבה יותר אנטי-דמוקרטי מאשר לדרוש שקיפות של מימון או של בתי משפט וכדומה. תודה רבה. אמיר פוקס, ראש התוכנית להגנה על ערכים ומוסדות דמוקרטיים במכון, בבקשה. תודה. כמה זמן יש לנו? אין לנו. נדבר ברברס. תודה. אנחנו עליו. תודה, אביר. אני בין האחרונים או אולי האחרון. יש עוד את עודד אחריך. סליחה. אז יש כל כך הרבה על מה להגיב, אז אני אעשה לבחור כמה דברים. אני דווקא רוצה לחזור להתחלה. קצת על הפופוליזם ומה בעיניי פופוליסטי. ואני חושב שצריך, עוד פעם, לפחות על סמך מדד הדמוקרטיה, ההתקפה על בית המשפט היא לא באמת פופוליסטית. עדיין. בינתיים אין תמיכה, ובאופן עקבי, לאורך שנים, וכל מיני סקרים שונים ואחרים, ששואלים את השאלה,
הכי פשוטה, היא לא שואלים פסקת התגברות כי אנשים לא יודעים מה זה, שואלים האם לבית המשפט צריכה להיות סמכות לחוקק מחדש חוק שהכנסת, הפוך, האם לכנסת צריכה להיות סמכות לחוקק מחדש חוק שבית המשפט פסל, אמר שהוא לא חוקתי. יש רוב עדיין, הוא היה יותר גדול, הוא עכשיו פחות גדול, אבל יש עדיין רוב בציבור שחושב שאסור לעשות את זה, שכן, בית המשפט צריכה להיות המילה האחרונה. ככה שלמרות שהטענות של מי שמנסה להעביר את החוקים, שאנחנו מייצגים את העם, העם, אנחנו, בית המשפט, הם המיעוט והרעים והאנטי-ציונים, ואנחנו מייצגים את הרוב, הרוב לא חושב ככה, בינתיים, והוא בוודאי לא חשב ככה לפני כמה שנים, זה הולך ומשתנה, זה הולך, הרוב הזה הולך וקטן, בין השאר בגלל הקמפיין הזה שהוא עובד. לכן זה שההצעות לא עוברות, אני קצת חוזר למה שיובל אמר, הצעות אמנם לא עוברות, וגם אותה אמר את זה, אבל הדלגיטימציה הציבורית היא עובדת. והסכנה היא שזה בסוף יגרום לזה ש... אבל אני מאמין שהסיבה שההצעות האלה לא עברו עד היום זה בין השאר, כי עדיין אין לזה באמת רוב. זה לא שכל אחד הולך ועושה סקרים, אבל הסיבה שיש עדיין מפלגה בקואליציה שרואה את עצמה מתנגדת לקמפיין הזה נגד בית המשפט, זה כי בין השאר יש באמת עמדה מספיק חזקה בקרב הבוחרים שלה שיושבים איפשהו במרכז, מתנגדת לזה, אבל הסכנה היא שזה, הרוב הזה הולך, הוא מתרדד בעקבות הדלגיטימציה המאוד מאוד עקבית, אבל אני אומר, החקיקה הזאת כרגע היא עדיין לא פופוליסטית, מה שעוד איך היה פופוליסטי זה חוק הלאום, אין ספק שהיה לו תמיכה, וזה חוק, ואם אנחנו חוזרים לפולין והונגריה, שאנחנו באמת נראים הרבה יותר טוב לעומתם, בכל ההקשר לבית המשפט, אבל, אבל כמו שאמרנו גם במהלך החקיקה של חוק הלאום, אנחנו נראים הרבה פחות טוב מבחינת ההגנה על מיעוטים, או מבחינת איך הפריאמבל של חוקה רואה את, את האזרח, וההכרה במיעוטים כחלק מהקולקטיב, אפילו בהונגריה המצב הרבה יותר טוב, וגם בפולין, בכל מדינת לאום, לא יעלה על הדעת, כמו שאצלנו לא לכתוב בכלל, לכתוב רז, שיש שוויון בפני החוק, כמו שאתה אמרת שהיית רוצה שזה יהיה, אבל גם בפולין והונגריה לא עלה בדעתם להעביר חוק לאום כזה, לא עלה בדעתם, עדיין, אולי אנחנו מפיצים הרבה דברים, אור לגויים, אולי ייקחו את חוק הלאום הישראלי, שיגיד, מדינת הונגריה שייכת להונגרים בלבד, אולי, אבל רק אצלנו עשו את זה. אז, ואני גם לא מסכים איתך, איך שהצגת... רק אצלנו יש הגדרה של לאום, לא הבנתי מה אמרת. יש פריאמבל לחוקה שלא מכיר בקיומם של המיעוטים. אין אין חוקה להזכיחה. כלומר, יש שוויון במקום אחד, ויש לו... אני חושב שזה לא טוב, אני לא מסכים עם הניתוח שלך, רז. אני לא מסכים עם הניתוח שלך. אני לא מסכים ש... רז, אני לא מסכים איתך. בסדר. לא, אמרתי שאין, אמרתי שיש חוק. רז. במקום אחד כתוב לאום, מקום אחר. אז אני לא מסכים, אני לא מסכים שהם נמצאים באמת על אותו. אני לא חושב שזה טוב, אני חושב שזה צריך להיות ביחד. אי אפשר להציג את זה כאילו, שאצלנו יש חוקה. אבל תשאיר להציג את זה, עוד לא הספקתי להציג. אני חושב שחוק הלאום, וככה גם הציג אותו אמיר אוחנה, כשהוא הביא את החוק, כשנפתח הישיבה וכשבאה שרת המשפטים, היא אמרה חסר לנו, יש לנו כל מיני חוקים, עוסקים בזכויות אדם, חסר לנו מבוא לחוקה. זה מה שהחוק הזה בא, וכל מי שיקרא אותו יבין אותו ככה. זה לא עוד איזה חוק שהוא יושב בדיוק על אותו מדרג. זה מבוא לחוקה. הוא מגדיר את המדינה. אמיר אוחנה אמר, אין לנו הגדרה למדינה, צריכה להיות הגדרה למדינה, ואנחנו הגדרנו את המדינה כמדינה יהודית בלבד. ככה הגדרנו אותה. לא כתבנו אפילו יהודית ודמוקרטית, אפילו את זה הוריד. אפילו את זה הוריד, ואפילו זה עבר בקריאה ראשונה. זאת אומרת, אני כמובן מבין את ה... ודיברנו על זה גם בכנסת. אני מבין, אני מבין. כמה הורדנו? הורדנו את הניסיון לעשות את ההפרדה הזאת. נכון, והכנסנו סעיף לא פחות שערורייתי, לדעתי. לא, את ההפרדה בין יהודית ודמוקרטית. אני יודע. מדרג שרצו לעשות. אבל נמחק הדמוקרטית. זה נמחק. אבל זה נמחק. אני לא... בקריאה הראשונה היה כתוב יהודית ודמוקרטית. וזאת ההגדרה של המדינה. אני אגזול אותך, אני יודע, חצי דקה, ההונגרים שנייה, אמרתי הרבה, לא, רק אני אגיד משהו, אני שלא אצייר, אני לא, אם אני אתכותב חוק יסוד, אני אתכותב אותו ככה. אני לא מתווכח איתך ברמה אישית, אחרי אני מתווכח עם החוק. אל תביאו את זה, אני חושב, זה מסוכן גם בעיני זה, כלומר, להביא את זה למקום שלכאורה אין שוויון בישראל, אתם באמת רוצים שנגיד מחר שתהיה עתירה לבג"ץ? לא רוצה שתגיד את זה, אני לא רוצה שתגיד את זה. אני לא רוצה שתגיד את זה. לא, כי השיח הזה הולך לכיוון אחר, אתה מבין? אז אני לא רוצה שתגיד את זה, אתה מייצג את היועץ המשפטי לממשלה, אתה מייצג את היועץ המשפטי לממשלה. רגע, בוא ניתן לאמיר. לא אומר שהיועץ המשפטי לממשלה צריך להגיד עכשיו שחוק הלאום יתגבר על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אני לא אומר את זה, אני לא אומר את זה, אבל אני אומר, ברור שזאת הייתה הכוונה,
וברור שההגדרה שלנו היא פחות מכבדת את המיעוטים מאשר ההגדרה בהונגריה. אז אני אומר, אם אתם עוד קריטריון, מהבחינה הזאת הפופוליזם שם עבד יותר, אצלנו עבד יותר. צריך להגיד עוד דבר, מה הרבה יותר מסוכן אצלנו. ופה אני לא מתייחס רק לפולין והונגריה, אלא למדינות באופן כללי. ההליך אצלנו לתיקון חוקי יסוד ולעשות מהפכות, הוא ההליך הכי קל שיכול להיות. אנחנו יושבים על קיר תרנגולת, וזה לא, אין מה לעשות. תקן חוק יסוד אצלנו, זה שלוש קריאות, לפעמים באותו יום, כולל בקדנציה הזאת. ורק בקדנציה הזאת עברו 14 תיקונים לחוקי יסוד, 14 תיקונים לחוקי יסוד, וחוק יסוד חדש, חוק הלאום. לכן צריך חוק יסוד חקיקה. נכון, נכון. צריך חוק יסוד חקיקה, לא זה שהוצע הפעם, כי החוק יסוד חקיקה שהוצע בקדנציה הנוכחית לא עושה כמעט כלום מבחינת, הוא לא מבקש רוב מיוחד כמו 65, כמו שהיה אצל נאמן, הוא לא מבקש קריאה רביעית, הוא לא מבקש חצי שנה בין קריאות, הוא לא מבקש כלום, הוא פשוט משריין אותם ב-61, שזה משהו מעבר למה שיש לנו היום, אבל זה שריון שהוא כלום. אז צריך להגיד שאולי המצב שלנו יחסית טוב, כי עוד לא עשינו את כל המהפכות האלה, אבל לעומת מקומות אחרים, כולל מקומות כמו הונגריה ופולין, לעשות תיקונים חוקתיים, מהפכות אצלנו הרבה יותר קל. ואני אגיד עוד מילה אחת. עוד עניין שאצלנו, אני לא יודע אם עד כמה זה רווח, אני לא יודע עד כמה עושים דבר דומה, זה ניסיון של המחוקקים לקחת לעצמם סמכויות מעין פליליות. אני מתכוון חוק ההדחה, הנאמנות בתרבות, חוק הנכבה. זה אומר, אצלנו מותר חופש הביטוי, יש חופש ביטוי, יש עבירות של הסתה לגזענות, יש עבירות של תמיכה בטרור וכו', אבל אנחנו לא סומכים על המשטרה שתחקור את מישהו, אז אנחנו נקבע מי מסית לטרור. למשל, אם אנחנו חושבים שחבר כנסת מסית לטרור, אנחנו נוכל להדיח אותו. למשל, אם אנחנו חושבים שהצגה מסוימת תומכת בטרור, אנחנו לא ניתן לה מימון. הנקודה היא שבמקום להשאיר לגופי האכיפה את הקביעה, הקביעה המשפטית, מהי הסתה, אנחנו ניקח אותה. וכמו שעכשיו היה שערה ציבורית סביב המינוי של סגן ראש עיריית חיפה, שאפשר להתווכח על זה, כן? אבל מיד הצעת חוק שבעצם שר הפנים יוכל להגיד, אם מישהו הוא מסית לטרור, אז הוא יוכל שלא לאשר את זה. כי ככל שאנחנו, הפוליטיקאים, חושבים שמישהו מסית לטרור, אנחנו לא מוכנים לקבל את עמדת היועץ המשפטי לממשלה, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה שיש משטרה ויש תפייה ויש בית משפט, אני אחקור, אני אחליף ואני אוציא לפועל. זה חוק ההדחה וזה חוק גם הנאמנות ותרבות, בעצם שר התרבות מחליט מי מסית, מי לא, שלא לדבר על זה ששם גם דברים לא פליליים, שזה לגמרי עניין של העדפה פוליטית. אז במובן הזה אני חושב שגם פה יש לנו איזה עניין ייחודי שאנחנו מפתחים אותו ועלולים אולי להתעניין בו גם כן מחוץ לארץ. זהו, תודה. תודה, אמיר. דובר האחרון שלנו להיום, עודד רון, הוא שותף במחקר. תודה רבה. עודד, המיקרופון צריך לך. טוב, אני רוצה להתחיל מסוגיה תלמודית. שדנה בבן סורר ומורה, ונשאלת שם השאלה, האם מדובר באיזו פנטזיה, זה סיפור שמופיע בספר דברים, או שזה באמת קרה. אז על פי גישה אחת, בן סורר ומורה לא היה מעולם. פי גישה אחרת, בא מישהו ואומר, אני ראיתי וישבתי על קברו. ואני חושב שבהקשר של הדיון הזה, השאלה האם הדמוקרטיה הישראלית מתה, זה שאלה שלפחות מהדיון פה עולה שאף אחד לא מתיימר להגיד שזה משהו שאין איום בכלל או שזה לא קרה מעולם, ואף אחד גם לא יבוא ויגיד אני ישבתי על קברה של הדמוקרטיה הישראלית. סוף הדיון התלמודי שם יש הצעה שאומרת שכל המטרה היא דרוש וקבל שכר. אז אני מאמץ את הדבר הזה, ואני חושב שחשוב לדרוש את זה, ואני חושב שהשכר שיבוא בצד הדרישה של הסוגיה הזאת, היא דרך הרבה יותר הוגנת, שמשקפת גם את המציאות כהווייתה, לגבי המצב של הדמוקרטיה הישראלית. ובמובן הזה אני כן חושב שזה חשוב להביא קונטקסט השוואתי,
יש לזה ערך, זה מוסיף עוד נדבך ועוד מימד לדיון שאני חושב שהוא חשוב. והשאלה הנוספת היא באמת מה הערכים שעליהם אנחנו מבקשים להגן. ארדואן אמר זמנו שבשבילו דמוקרטיה היא כמו רכבת, וברגע שמגיעים לתחנה אפשר כבר לרדת מהרכבת. אז השאלה האם באמת דמוקרטיה היא אמצעי כדי להגיע לאיזה יעד מסוים, או שיש מטרה שעומדת בפני עצמה לשמור על הערכים הדמוקרטיים. יש הצעות בשדה המחקרי, אחד הכותבים הבולטים והמוכרים שכותב על הנושא הזה של דמוקרטיות במשבר, זה יאשה מונק, שאחד הדברים שעולים בספר שלו זה בעצם הנושא של הצעירים, שמסתכלים על המצב הכלכלי שלהם ומבינים לראשונה מזה הרבה שנים שהמצב הכלכלי שלהם לא יהיה טוב יותר מזה של הוריהם. המוביליות החברתית מוגבלת הרבה יותר. ואז הם אומרים, אולי השיטה הזאת לא משרתת אותנו. אני חושב שהדיון באמת לגבי מה הערכים שהשיטה הזאת, אני מדבר פה על הדמוקרטיה הליברלית, נהגנת בתוכה, זה דיון שהוא חשוב, ובמובן הזה, בכנס הזה עלו דברים מאוד מאוד חשובים, ואני מאוד מאוד שמח על כך. הדבר האחרון שאני רוצה להתייחס אליו, זה לגבי שלילת הלגיטימציה של היריב הפוליטי, נושא שעלה פה מכמה זוויות. גם זה ספר משמעותי שיצא בשנה האחרונה, שנושא את הכותרת איך דמוקרטיות מתות, מאתר את הקטגוריה הזאת כאחד האינדיקטורים המרכזיים שבאמצעותם אפשר להבין שמדינה הופכת להיות אוטוריטרית. וכשאני חושב שנקודת מוצא טובה לדיון של שלילת הלגיטימציה של היריב הפוליטי, וגם הדיון של מי מציע את ההצעות חוק, היא מה זהות השולל. ואני חושב שזה מגיע מהגורמים הכי בכירים בפוליטיקה הישראלית, בכלל זה ראש ממשלה, שרת משפטים ועוד גורמים מאוד בכירים. אני חושב שהמשקל שצריך להינתן לדבר הזה הוא הרבה יותר גדול מאשר ביקורת של ארגוני חברה אזרחית או אנשים פרטיים, חריפה ככל שתהיה. הרטוריקה של הדלגיטימציה זה נושא שחשוב להידרש אליו, וחשוב גם לראות מי משתמש ברטוריקה, ובמובן הזה גם חשוב לראות מי מציע את הצעות החוק. אם בעבר הצעות חוק שנדחו על הסף הגיעו מספסלים אחוריים יחסית של הקואליציה, היום הן מקודמות על ידי שרת המשפטים. אז במובן הזה אני לא חושב שאפשר להפריד את הנושא הזה. זהו. תודה רבה. אנחנו נשאיר ממש כמה דקות קצת לתגובות. מוטה, בבקשה. אתה רוצה? אוקיי. בבקשה. ידי. יש שאלות עם חי הבנה. אני חושב שההקבלה להונגריה ולפולין היא רלוונטית ומטרידה. אבל יש הבדל אחד וצריך לזכור אותו. You have to factor it in. אינני יודע איך עושים את זה. הונגריה ופולין לא נמצאות במצב מלחמה עם שכנים. אין להם מיעוטים לאומיים שמעמדם במדינת הלאום הוא קצת פרובלמטי. ולכן צריך להכניס את זה, וזה אולי מסביר חלק מהדברים, לא מצדיק, אבל חלק מהדברים, זה אולי מסביר חלק מהדברים שאנחנו קצת יותר, שבחוקים ישראלים הם הרבה יותר מחמירים ויותר קשים ויותר מטרידים אותנו מאשר בחוקים של פולין והונגריה. אני יכול לתאר לעצמי מה היה החוק הפולני או החוק ההונגרי אם הם היו נמצאים במצב של מלחמה של 70 שנה עם פחות או יותר חלק מהמדינות הסובבות אותם. You have to factor it in. אין לי תשובה כמותית לדבר הזה, אבל ההקבלה היא לא
באותה רמה, כי אנחנו בכל זאת בסיטואציה של דמוקרטיה שמתגוננת לא רק כלפי פנים, אלא מתגוננת גם כלפי חוץ. אי אפשר להתעלם מזה. תודה רבה. תודה. רק העיר שהרטוריקה בהונגריה היא כמובן רטוריקה של פלישה מוסלמית וכדומה, עושים רע, אבל אתה כמובן צודק שזו רטוריקה. יש קצת הבדלים. מוטה, בבקשה. אני רוצה רק להעיר לגבי המילה ריבונות, המונח ריבונות, הוא לא חל על שטחי יהודה ושומרון. צריך לזכור את זה. יכול לחול, אבל הוא לא חל כרגע, ולכן אי אפשר לטעון, אי אפשר להוציא את קלף הריבונות כאשר מדובר על יהודה ושומרון, וגם אי אפשר לבוא ולהגיד לעולם, תרחיקו את ידיכם ואל תנקנטו עמדה לגבי העניין הזה, משום שזה שטח שלנו, כי זה לא שטח שלנו, פורמלית, חוקית, זה המצב. ועוד שאלה שהימין הישראלי צריך לתת לעצמו דין וחשבון לגביה. יש תפיסה בעולם, יש תפיסה בעולם שאומרת שבנושא של זכויות אדם, הוא לא נושא שהוא נתון לחלוטין בידי המדינה הריבונית, אלא יש לגביו גם מימד בינלאומי, יש לו מימד אוניברסלי ובינלאומי. יהודים והתנועה הציונית החזיקו תמיד בעמדה הזאת. השאלה היא, האם הימין הישראלי ממשיך להיות יהודי וציוני בעניין הזה, או שיש גישה אחרת שאומרת שגם בנושאים של זכויות האדם, הממד הבינלאומי לא קיים. אנחנו בעלי בית וחופשיים להחליט כל מה שאנחנו רוצים ולצפצף גם על הנורמות הבינלאומיות. אני רוצה להעיר הערה לדברים שאמר עורך דין נזרי. קודם כל, אני לא כך מקבל את הסימטריה בין שניסית לעשות בין ימין ושמאל, וגם לא את ההשתלטות על הזירה של הקצוות. אני חושב שזה לא נכון לראות את זה ככה. יש קצוות ויש מה שנמצא בין הקצוות, שהוא מאוד חשוב, ואסור לדחוף את הקצוות, את האמצע לתוך הקצוות על ידי זה שמציגים מצב כאילו שהכל זה קצוות. מציע לראות את המדד לדמוקרטיה בשאלה ולבחון אותו היטב לגבי עמדות שונות בנושאים, נושאי הליבה של דמוקרטיה וליברליזם. איך נראה אנשים שמגדירים את עצמם כימין, איך נראים אנשים שמגדירים את עצמם כדתיים, אנשים שמגדירים את עצמם כחרדים, מול אנשים שמגדירים את עצמם אחרת. חשוב מאוד לראות את התמונה הזאת. היא לא נעימה, היא בעייתית. הייתי שמח שהייתה נראית אחרת, אבל אי אפשר להתעלם מהדבר הזה. עכשיו, אתה פתחת בדבר שנראה מאוד חשוב, ואמרת, זה יכול להיות אסון אם הציבור בישראל לא יאמין בניקיון הדעת ובניקיון המניעים של האנשים שמחליטים החלטות בתחום אכיפת החוק. אני מסכים לזה. אבל זה מחייב שבחירת האנשים שמחזיקים את משרות המפתח בתחומים האלה, אנשים כמו היועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה, מפכ"ל, אני לא מדבר על רמטכ"ל וראש מוסד, הם לא שומרי סף במובן המובהק, אתה צריך להבטיח שהבחירה שלהם תהיה בחירה ממלכתית. עכשיו, אני טוען שהבחירה של האנשים האלה היום בישראל איננה בחירה ממלכתית. היא בחירה שיש בה שליטה כמעט מוחלטת לממשלה, וכשהממשלה מתבקשת להתחלק בשליטה שלה, היא למדה למנות ועדות שנראות יפה, אבל בפועל הן ועדות של יסמנים, שלפעמים כשאתה ממנה מישהו שאתה חושב שיסמן הוא מפתיע אותך. אבל הפרינציפ במינוי של האנשים הוא הפרינציפ של היסמניות. עכשיו, אני חיפשתי דרך איך לצאת מהדבר הזה, וחשבתי שמי שצריך למנות את הוועדות, לא למנות בעצמו, למנות ועדה שהציבור יוכל לסמוך עליה שהיא ועדה ממלכתית, זה האיש הממלכתי שנקרא נשיא המדינה. זו ההצעה שלי. ואני חושב שאם רוצים באמת לחזק את המעמד של שומרי הסף כממלכתיים, ונראה לי שהוא חשוב מאוד, צריך גם להבטיח שהבחירה תהיה ממלכתית. כן. יחס בהערה לדברים של פרופסור, של מוטה ושל אמיר, בקשר של חוק שר החקיקה. שוב, יש לנו ויכוח בהקשר הזה, אני ראיתי את המאמר שלך והבנתי את החידוד שגם אמרת עכשיו, ואני עדיין חושב ואומר שלקחת תפקיד שהוא חלק בלתי נפרד מהרשות המבצעת, ולקחת אותו למקום שבא ואומר, צריך שגורם ממלכתי, למה? כי עכשיו אני מחשיב באופן קטגורי את כל הרשות המבצעת, כל הממשלה, כל השרים שהמינויים שלהם לא נקיים, זאת אמירה שבעיניי היא מסוכנת. יבואו ויגידו לך מצד שני, במשך 50-60 שנה היו כאן ממשלות אחרות, 50 שנה, ממשלות אחרות. אגב, אז היו פחות ועדות.
בלי ועדות מינוי, ולא ועדות איתור לא ליועץ, ולא ועדת גודבר, ולא ועדת טירקל, והכל היה בסדר. אז מה, עכשיו יגידו לך, מר קרמניצר היקר, האם מה שמפריע לך זה הזיהוי הפוליטי של הממשלה הזאת? אז כמו יהיה קשה, יהיה לך קשה לברוח מהמקום הזה. זה מה שאני מתכוון, תשים לב, למה זה נתפס, איך אני מתכוון. חקירות בקשר לזה. אני לא חושב, לא, לא חושב. אני לא חושב, אבל שימו לב מה אני אומר, אני לא חושב שהכל היה בסדר. אני לא חושב גם, אני אמרתי במפורש, כנגד האמירות הפופוליסטיות שהיו בחלק מהזה, פה שלא צריך שום דבר, ולא צריך שומרי סף, ולא צריך יועץ, ולא צריך ועדות, לא צריך שום דבר. אני נגד הדבר הזה גם. רק אני חושב שאתה לקחת את זה במקום קיצוני אחר, שיכול לראות פופוליסטים לכיוון השני, שבא ואומר, אם הממשלה נבחרה, נכון, בחרו בה, מה, זה תפקיד של מפכ"ל, יועץ, זאת אומרת, אלה אורגנים בסיסיים בתוך המערכת של רשות המבצעת. לא בכדי ועדת שמגר קבעה את האיזון הזה, גם בתוך ועדת האיתור, אז בעיניך הוא לא מוצלח, כי יכול להיות שזה, אבל אני חושב שזה איזון שאי אפשר בלעדיו, כי זה, אבל שוב אתה חוזר למקום שבעצם לא מוצלח, כי בעיניך הדמויות שנבחרו, אולי הזה, הם אומרי אין. בעיני מישהו אחר, הדמויות שאתה שיותר תסכים איתם, הם יש להם אג'נדה אוטומטית לכיוון השני. אני חושב שאג'נדה שדבר, אני בכוונה בורח מימין ושמאל, זאת אומרת, אני גורם מקצועי לדבר פוליטיקה, אבל יש אג'נדה. יש אג'נדה לאנשים, ואי אפשר להתווכח, גם לשופטים יש אג'נדה, וגם ליועצים יש אג'נדה, וגם אג'נדה במובן של תפיסת עולם, במובן המשפטי זה יכול להיות תפיסת עולם אקטיביסטית מרחיבה או שמרנית מצרה וכו'. הכל לגיטימי בעיניי, בעיניי המשפטן הכל לגיטימי, ושיח שבא ואומר שהקבוצה השנייה, שהיא לא בהכרח אקטיביסטית וכו', הם עושה דברם של השלטון, הם מתקרנפים, זה בעיניי שיח, הוא גם מוטעה וגם מסוכן, זה בהקשר של ההצעה למינוי נשיא. במילה אחת, אמיר, על מה שאמרת, אנחנו כסף מסכים איתך לגמרי, הסברת ש-14-15, לא ספרתי כמה מקרים היו בהקשר הזה, 14 מקרים שהיו בזה, רק השבוע היה בוועדת שרים את הנושא של תיקון חוק יסוד הנשיא, שאני שוב, אני באתי, כשתפתי שם בשם היועץ וזה, סליחה? חוק יסוד הממשלה. כן, סליחה, חוק יסוד הממשלה, לא, אפרופו הנשיא. זה חוק יסוד, לא משנה, זה חוק יסוד. בסדר, חוק לא פרסונלי. חוק פרסונלי, לא קשור לממשלה. אז אני שוב, כמשפטן לא באתי ולא יכולתי להגיד שהדבר הזה הוא לא חוקתי. אפשר לקבוע בחוק יסוד זה. אבל כן אמרתי, אתם נוגעים פה בחוק יסוד, לא מעבירים את זה ככה באיזה סגירה הזה. תבינו מה אתם עושים, תציגו את המשמעויות, זה דבר שיכול לגרום לזה. ועכשיו, בעקבות השיח, התפתח שיח, קיבלו החלטות שידונו בזה בהמשך וכו'. זה בעיניי חלק מהתפקיד שלנו, ובעיניי המתכון שהוא לא אקמול נקודתי לחוק הזה או אחר, המתכון שהוא יותר משמעותי לגבי כל השיח הזה, זה חוק יסוד החקיקה. חוק יסוד חקיקה, זה פאנל נפרד, זה חוק שעושה את ההסדרה, זה כללי המשחק, כי כרגע אנחנו עוברים לכללי המשחק, ואז כל אחד, כל קבוצה עושה על השני, על הקבוצה השנייה פאולים בלי בכלל להתחשב. חוק יסוד החקיקה מגדיר מה זה חוק יסוד, איך מתקנים. אני מסכים איתך, 61 זה רוב שבאמת הוא גם בטעמנו, הוא רוב שהוא לא אמור להיות מספיק, בטח לא בשיטת המשטר שלנו, אבל אני מזכיר שאני חושב שרבים גם יושבים כאן, וגם מרבים זה, גם שהיה הצעות של 65 ח"כים, וגם שהיה 70 ח"כים התנגדו לזה, כי אמרו לא נוגעים. חוק יסוד החקיקה זה כולל, רואים שהתגברות, שאגב, גם, שים לב לאיפה, אתה מתעסקים איתך שהמערכת הפוליטית באה, ונכון, יהיה זה, אבל המצב שיקרה, בעיניי לפחות, נמשיך להתנגד לכל דבר, לכל תיקון, ולאט לאט זה יזוז עד שכבר נבכה איפה היינו אז. זה מה שקורה, זה הדינמיקה שקורית, אני אראה לך את זה אחרי זה במספרים. ואמר היועץ המשפטי לממשלה הקודם, שופט היום, מני מזוז, על ההצעה הקודמת, של 65 שכללה 65 וכללה פסקת התגברות, ביחד עם קביעה שהיא סופר משמעותית, שהכנסת תבוא ותוגיד שלבג"ץ יש סמכות לפסול חוקים. את זה שכחנו, הרי זה ליבת הוויכוח, שאומרים מה פתאום בג"ץ פוסל חוקים. אתם דורשים 61 כאשר 30 חברי כנסת בשנת 92 בוויכוח בין רמון לבין אוריאלין, כן ידעו, לא ידעו, קבעו חוקי יסוד, עשיתם מהפכה. אם הכנסת תבוא ותאמר בחוק יסוד חקיקה, כן, יש סמכות לבג"ץ לפסול חוקים, לראשונה היא תאמר את זה, אותה קואליציה שמתנגדת זה, תאמר את זה לראשונה, זה דבר סופר משמעותי, שגם בעיני מי שהתנגד, בעיניי לפחות זה כן צריך להיות חלק חבילה שמסבירה כללי יסוד, אומרים את זה, קובעים באיזה מקרה, קובעים על זה חוק יסוד, והתגברות ברוב מסוים. כי אחרת כללי המשחק ימשיכו, זה מערכת, המערכת הזאת תישאר צולעת ורק המצב שלה יחמיר. אוקיי, גידי, בבקשה. רציתי קצת להחזיר אותנו לנושא שהתכנסנו לשמוע שזה פופוליזם. אז קודם כל, פרופסור אבינרי לא נמצא פה, אבל אני למדתי אצלו... אני למדתי אצלו, וזה הקורס היחיד שהייתי צריך לחזור עליו פעם שנייה, כי רציתי לשנות ציון, אז כנראה שלא הבנתי טוב בהתחלה. אבל נדמה לי שמה שלמדתי ממנו, זה שהאידיאולוגיה הליברלית, ובטח האידיאולוגיה השמרנית, הן אידיאולוגיות ימניות, ולא אידיאולוגיות שמאלניות. עכשיו, אנחנו יושבים פה, ואנחנו חוזרים לימין-שמאל הזה. עכשיו, לדעתי, הפופוליזם הוא איום על הדמוקרטיה, ובתוך הדמוקרטיה יש שמרנים מימין, ליברלים שהם יכולים להיות במרכז, הם יכולים להיות מימין, ויש כנראה סוציאליסטים משמאל. כנראה הבנתי משהו כזה.
ואז אנחנו פה כל, ואז פה אני מצטער, הדוברים שכאילו מזוהים עם הימין, הם עוברים למקום ההוא. אני רוצה לשמוע פה בשיא הרצינות, אני רוצה לשמוע דיון על פופוליזם. זה יכול להיות פופוליזם משמאל, וזה יכול להיות פופוליזם מימין, אבל בואו נדבר על פופוליזם. ואם הימין, סליחה, אבל אם הימין נשבע את היי על ידי פופוליסטים והוא רוצה להישבות, בסדר, אבל יש ג'ון מקיין ויש דונלד טראמפ, אז בואו נדבר. עכשיו, עשינו את הכנס הזה עם מפלגה נוצרית דמוקרטית, ימין ליברלי, והם אמרו נושא הפופוליזם מדאיג אותנו. בואו נדבר על זה, מספיק כבר עם ההתנצחויות האלה, בואו נדבר על פופוליזם. אתם יכולים להגיד, אנחנו אוהבים את הפופוליזם, בסדר, תגידו את זה בריש גלי, כל הדוברים פה, אבל אי אפשר כל היום ללכת למקום הזה, כי מי יעמוד פה ויגן על השמרנות כאידיאולוגיה דמוקרטית? אנחנו עושים את הדלת פופוליזם. אני מתחנן, לא, סליחה, את לא עושה את זה, אני אעשה את זה במקומך. אני בעד להגן על חוקה, כי החוקה מייצגת מחויבות לדורות הקודמים ולדורות הבאים. שמעתם? הטיעון הכי שמרני בעולם. למה לא שמעתי אותו פה? למה לא אומרים שהפופוליזם הוא סכנה, כי הוא המיידי והלחץ הזה, ויש לנו גם דברים שקרו בעבר ובעתיד. לא שומע את הדברים האלה, אז מהיום אני נציג הימין נגד פופוליזם, מיניתי את עצמי. זה הפאנל הבא. זה הפאנל הבא, הנה, אתה כזה גלשת אותנו לפאנל הבא. יש לנו עוד תגובות, אבל אנחנו ממש, זה אומר שלא תוכלו ללעוס את האוכל, רק לבלוע אותו, כי אנחנו חייבים להתקדם לפאנל הבא. אז יש עכשיו ארוחת צהריים, ואנחנו נשארים פה. אפשר לדבר? אנחנו כבר אחרי הקצרה של הקצרה. זאת אומרת, הם אומרים לסיים לפני 35 דקות, אז... מנצלת, תודה. מזל של הטלפון שלי לא הייתי. עכשיו, רציתי לשלוח סלפי שלנו לאלון. חצי אנחנו חוזרים.